פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מצורע שנת תשע"ט. השבת נקראת גם בשם שבת הגדול על שם ההפטרה שנקרא בעזרת השם שבת זו, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. הפרשה פותחת בדיני מצורע, טהרת המצורע. אומרת התורה, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו והובא אל הכהן. ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, וראה הכהן והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע, וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות, ועץ ארץ ואזוב ושני תולעת, והשליך וציווה הכהן ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים, את הציפור החיה ייקח אותה ואת עץ הארץ ואת שני התולעת ואת האזוב, וטבל אותם ואת הציפור החיה בדם הציפור השחוטה על המים החיים. ויזה על המטהר מן הצרעת שבע פעמים וטהרו ושילח את הציפור החיה על פני השדה. רש"י הקדוש מביא בפרשה למה מביאים עץ ארץ ושני תולעת ואזוב. אומר רש"י, עץ ארץ לפי שהנגעים באים על גסות הרוח, ושני תולעת ואזוב מה תקנתו ויתרפא, ישפיל עצמו מגאוותו כתולעת ואזוב, ישפיל את עצמו מהגאווה שלו כמו תולעת ואזוב. ולמה מביא שתי ציפורים? אומר רש"י הקדוש, לפי שהנגעים באים על לשון הרע, שהוא מעשה פטפוטי דברים, לפיכך הוצרכו לטהרתו ציפורים שמפטפטים תמיד בצפצוף הכל. אלה הדברים של רש"י הקדוש. בא הכלי יקר ושואל שאלה. בפרשת חוקת התורה מביאה שמזים מאפר פרה אדומה. אומרת התורה גם כן שלוקחים עץ ארז ואזוב בשני תולעת. שם התורה הסמיכה את שני הצמחים באחד, עץ ארז ואזוב, ואחרי זה שני תולעת. למה כאן בפרשה שלנו זה אותם פריטים, אותם מוצרים, אבל כאן כתוב עץ ארז, שני תולעת ואזוב? למה לא מסמיכים את שני הצמחים במקום אחד? למה זה מחולק כך? כך שואל הכלי יקר. אומר הכלי יקר תשובה, ונראה לפי שפרשה זו מדברת בתיקון לשון הרע, שהמספרו, אף אם יש שפל האנשים כתולעת, הוא מכה באדם גדול שנמשל לארז. הכוח של הלשון הרע, אפילו בן אדם שהוא מה שנקרא שפל ברך, או אדם שנמצא שפל המדרגה, אבל אם הוא מתלבש על מישהו ומוציא עליו לשון הרע, אז הגדול שבארזים האלה מתמוטט. אז תדע איזה כוח שיש אפילו לאדם מה שנקרא נמושה, אבל אם הוא מחליט לדבר על מישהו לשון הרע, אז הוא יכול להוציא עליו ולמוטט ארזים, זה הכוח שיש לו. טוב, ממשיך הכלי יקר ואומר, וזה מה שנקראו ישראל אל תראי תולעת יעקב, הכוח שיש ביד הפה של עם ישראל. על כן כפרתו עץ ארז ושני תולעת ואזוב, לכפר על מה שעשה כמעשה התולעת בארץ, היות והוא היה כמו תולעת שנכנסה בתוך הארז והתחילה למוטט אותו. מה התרופה? שישפיל עצמו כאזוב, ואז לא יחפוץ להטיל מום בקודשים. העניין הוא שישפיל את עצמו כמו אזוב, ולא יחפוץ להטיל מום בקודשים לדבר על בני אדם. שואל הכלי יקר, ולמה שתי ציפורים? אומר הכלי יקר, כי לאדם יש שני מיני דיבור, אחד אסור ואחד מצווה בו. אחד דיבורים אסורים, דהיינו לשון הרע, רכילות, שקרים, ניבול פה, ואחד מצווה בו, דברי תורה ותפילה, והאסור הוא בלשון הרע ודוגמתו, וזה הציפור עושה מעשה פתית, השחוטה על כלי חרס על מים חיים. אז שוחטים את הדיבורים האסורים, וזה הורגים אותם, שלא ידברו יותר דיבורים אסורים. אבל את הציפור החיה, שזה נגד פטפוטי דברים בתורה ובתפילה, את זה צריך לאדרבה, להפריח את זה, רק צריך לצרף לזה את ארץ ואזוב ושני תולעת. למה? המורה על הכנעה ושפלות, שאפילו בדיבור התורה יהיה לו לב נשבר ונתקה. גם מתי שאתה נמצא בדיבורים של תורה, אל תתגאה, תהיה בשפלות בערך.
עד כאן הדברים שכותב הכלי יקר. בא בספר הילד השחר ושואל שאלה מאוד יפה, למה מביאים לטהרת המצורע, למה מביאים ציפורים? ציפורים, אומר רש"י, למה מביאים אותם? אומר רש"י, כי הם ציפורים מצפצפות. אומר אדרבה, היית צריך להביא ציפורים שלא מצפצפות, זה מה שהיית צריך להביא. למה? בגלל שאם אתה רוצה לחפר, אתה לא צריך לטבר, אתה צריך לשתוק. אין קטגור נעשה סנגור, אתה מביא לי משהו מצפצף, תביא משהו שישתוק. לא שאני יודע אם יש ציפורים ששותקות, אני לא כך מתמצא בענף הציפורים, אין לי מושג, אבל יכול להיות שיש כאלה ציפורים שבאמת לא משמיעות קול. אני לא יודע, אולי יש פה אנשים שמבינים יותר בענייני הציפורים, אבל בכל אופן ציפורים, הוא אומר, עדיף להביא כאלה שלא מדברות, שיש שקט, ואז מה? יבוא השקט הזה ותלמד מזה, לא לפטפט, זה המטרה. למה צריכים להביא ציפורים מפטפטות? ככה שואל הספר הילד השחר. שאלה נוספת שהוא שואל, אומר, למה מביאים עץ גבוה, הארץ, ואומרים לו שישפיל את עצמו? עדיף שיביא הכל נמוך, שיביא רק סביונים, קלניות ועץ ארץ, יביא נמוך. למה צריכים להביא עץ ארץ ושישפיל את עצמו? שישאר נמוך, יביא רק נמוכים. כך שואל הספר הילד השחר. והתשובה שלו היא נפלאה. הוא כותב, רבותיי, איזה תועלת יש לציפורי דרור? מישהו יכול להגיד לי? בשביל מה צריכים ציפורי דרור? אי אפשר לאכול אותם, שום דבר. נמצאים מיליונים, נכון? כל עץ במפורת יוסף, מאות אלפים יש על העץ הזה. רבותיי, מה התועלת שיש מהם? יש ציפור שאתה נהנה מהמראה, יש ציפור שאתה נהנה מהטעם, יש ציפור שאתה נהנה מהשירה שלו. אז יש לך זמיר בתוך הכלוב, עושה צפצופים יפים, בראבו. יש אחד שהוא לא עושה צפצופים, אבל יש מה לאכול, תרנגולת במפורת יוסף, יש מה לאכול, תורים או בני יונה, יש מה לאכול. בסדר? אז יש לך משהו, יש כאלה שאתה נהנה מהמראה שלהם. טווס, עושה ככה, ברוך השם, יפה, טוקים, יש לך, אתה נהנה מהמראה שלו, בסדר גמור. מה יש לך מהדרור? אתה נהנה ממנו. הדרור הזה עושה משהו? מצייץ. מה? מצייץ. מצייץ, זה הכל. פירוש הדבר, התפקיד היחיד שיש לו, מצייץ, יופי. פירוש הדבר, שאתה נהנה מהצפצוף של, הצפצוף של הדרור, זה מה שאתה נהנה. כותב הספר הילד השחר למרן, זכר צדיק לברכה, שהתועלת שהולכים ללמוד מהציפור, להנות בני אדם, לא להשחיר פנים לבן אדם. תלמד מהדרור שאין לו שום תועלת, רק לעשות כל יפה לאנשים שנהנו מהציוצים. אתה נכנס אחר הצהריים לפני השקיעה ואתה עומד ליד עץ, אתה שומע אותם כולם שרים פרקי שירה לקדוש ברוך הוא, אתה נהנה מהשירה הזאת, תראה כמה אתה נהנה ממנה. אומר הרב שטיימן זצ"ל, תראה עד כמה הדבר הזה יפה, לכן רש"י שם דגש על ציפורים שמצייצות, תלמד שלציפור הזאת אין תועלת, לא אוכלים אותה, אין מה לראות, היא לא דבר שאתה נהנה מהמראה שלה, הדבר היחיד שהיא משמיעה זה קצת ציוצים, זה מה שיש לך, זה לא זמיר ששר מי יודע מה, מזה אתה נהנה. תלמד שהתפקיד שלך בעולם הזה הוא לקחת את הפה שלך ולענות בני אדם, תגיד שיורד תורה, תשמיע עד מילים יפות על אנשים, זה התפקיד שלך. ולמה לקחת עץ גבוה? ולמה לקחת עץ ארץ? אז איש שתביא רק נמוכים. הוא אומר דבר נפלא ביותר, הקדוש ברוך הוא לא אומר שתהיה כמו סביונים, הוא אומר אדרבה, קח את הכוח של הגובה הזה של הארץ, ומה תעשה איתו? מה? ויגבה ליבו בדרכי השם, תרומם את עצמך, תגביה את עצמך בדרכי השם, זו המטרה. אלה הדברים שהוא אומר סביב העניין הזה. בא הספר ים דרך, ואומר יסוד נפלא ביותר, הוא פותח בשתי שאלות. שאלה ראשונה, רש"י הקדוש אומר, שמביאים את הציפורים, למה? אומר רש"י, לפי שהנגעים באים על לשון הרע, שהוא מעשה פטפוטי דברים, לפיכך הוזקקו לטהרתו ציפורים שמפטפטים תמיד בצפצוף הכל. שואל הספר ים דרך, תגיד, ציפורים, לשון הרע זה פטפוטי דברים? פטפוטי דברים זה כחול לבן או שחור אדום, זה פטפוטי דברים. לשון הרע? לזה אתה קורא פטפוטי דברים? לזה אתה קורא לשון הרע תינופת, פטפוטי דברים? לכן הוא מביא ציפורים? ציפורים מדברים לשון הרע? אז מה אתה מביא לי לזה לחפר על פטפוטי דברים? לשון הרע זה לא פטפוטי דברים, לשון הרע זה השפעת תינופת על בני האדם, אז מה אתה משווה אחד לשני? שאלה נוספת הוא שואל, שאלה מאוד יפה,
למה טהרת המצורה מתחלקת לשתי חלקים? חלק אחד, ציפורים, אסרת ואזוב ושנית עולת, ואחרי זה יש קורבנות, כבש לאשם, כבש לעולה, כבשה לחטאת, לוק שמן. למה מחלקים את זה? הכל יבוא חבילה אחת. למה מחלקים את זה? קודם שתי ציפורים, ואחרי זה אסרת ואזוב ושנית עולת, ואחרי... למה החלוקה הזאת? כך שואל הספר ים דרך שאלה יפה. והוא עונה תשובה נפלאה. מה התשובה שהוא עונה? הרמב״ם בהלכות טומאת צרעת, בסוף הלכות טומאת צרעת, כותב הרמב״ם, תדע לך, אומר הרמב״ם, שבן אדם לא מדבר לשון הרע באסיפה. אני אסביר את הדברים. מעולם לא שמענו שאחד התקשר לחבר שלו, אמר, אני מזמין אותך, תבוא הערב, יש לנו ערב לשון הרע. מישהו יבוא לערב הזה? ברוך השם לא. אתה מצצל למישהו, אתה אומר לבוא לערב לשון הרע, הוא לא יבוא. מה אתה מבית המוח? אז למה הוא יבוא? הוא אומר, בוא אבקר. הוא אומר לו, מה קרה? בוא ננסה להרכיב קואליציה. קואליציה, היה בחירות. שמע, עוד יש מעטפות כפולות, עוד מחפשים עוד מעטפות, יש כל מיני. אז בוא הערב ננסה להרכיב קואליציה, בוא נשב ביחד, נראה אם נלך. יופי. אז מה, זה הכל בסדר גמור, זה פטפוטי דברים, זה לא לשון הרע. הוא נכנס, בא לקואליציה, אומר לו, מה אתה עושה? תרכיב את הקואליציה, תכניס אותו, נכניס אותו. אומר, זה אני לא מכניס אותו. זה שום פנים ואופן הוא לא יהיה שר. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, הוא גנב. גנב, למה אתה אומר לשון הרע? הוא אומר, כי אני מכיר אותו. לא הוא גנב, גם אבא שלו גנב. יופי, אז ברוך השם, הוא בא לפטפוטי דברים, מה נהיה בסוף? הוא גנב וגם אבא שלו גנב. הוא אומר, למה אתה אומר את זה על אבא שלו? אתה יודע מי אבא שלו? היה הנהג של הרב הזה והזה. גם הרב הזה גנב. הוא בא לסדר קואליציה וכולם גנבים על הדרך. ממה התחלת? התחלת מקואליציה, פטפוטי דברים. אומר הרמב״ם, אתה מתחיל מפטפוטי דברים, אחרי זה אתה מדבר על בני אדם, מבני אדם אתה יוצא לדבר על רבנים, ואחרי זה על מלאכים, עד שאתה מגיע לקדוש ברוך הוא. וזה מה שנאמר, שתו בשמיים פיהם. למה? כי לשוענם תהלך בארץ. מדברים על הקדוש ברוך הוא, על השם ועל משיחו, במה אתה מתחיל? מפטפוטי דברים. אומר הספר ים דרך יסוד עצום. אף אחד לא מתאסף כדי לספר לשון הרע. למה מתאספים? סתם קשקש במוח. בוא ניפגש. מדברים על דו ועל הלוקשן בפרפלח. מדברים על כל מיני שטויות. בסדר גמור. אבל אתה לא יכול לדבר כל הערב על זה. אז אתה לאט לאט מתחיל. אומר, תגיד, שמעת? ינקל קנה דירה. כן, מה זה קנה דירה? קומבינה. נו, מזה מתחיל כבר הקומבינה, את מי הוא קימבן ולמה הוא קימבן, והם מגיע לו ויכניס לו והוציא לו. הכל בסדר גמור. ממה זה מתחיל? משטויות. אתה מדבר על שטויות. אתה לא מתאסף ללשון הרע. אתה מתאסף לשטויות. מזה זה מגיע. אם ככה אומר, בוא ותראה דבר נפלא. ישנה גמרא קשורה בעזרת השם לאחרי פסח. אבל הגמרא מוכרת מאוד. איפה נמצאת הגמרא? שבת דף למד ג'. אומרת הגמרא, שבת למד ג', ישבו בבית המדרש שלושה תנאים. רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון. ישבו בבית המדרש, אמר רבי יהודה, האומה הזאת, אומה הרומאית, עשו דברים שיפוצים חבל על הזמן. עשו פה בכניסה לעיר, עשו ברוך השם שני מסלולים, ברוך השם רחב, ועשו שם גשר, וזה מסתובב, וזה יורד ישר לכביש 6, ועשו גם בריכה פה, וחוץ מזה מזרקה, וזה מטיס מים בכניסה, וזה ממש יפה, איזה דברים יפים עשו. רבי יוסי שמע את הדברים של רבי יהודה, לא אמר אף מילה. נענה רבי שמעון בר יוחאי ואמר, כל מה שתקנו, לא תקנו רק לצורך עצמם. תקנו שווקים בשביל זנות, מרחצאות לעדן את עצמם, קשרים לקחת מחס. אמר רבי שמעון בר יוחאי, שום דבר לא בשבילך, הכל בשבילהם. אל תחשוב שהם טובים. ככה אמר רבי שמעון בר יוחאי. על מי הוא אמר את זה? על הרומאים. רומאים, נו. אין איסור להגיד לשון הרע על גוי. אז הוא אמר, זה גם לא לשון הרע. זה המציאות. לא. היה שם אחד ששמע את השיחה. מי שמע את השיחה? יהודה בן גיירים שמע את השיחה, אומרת הגמרא, הלך יהודה בן גיירים וסיפר דבריהם ונשמעו למלכות. מה הוא עשה? מה הוא עשה? למי הוא סיפר? למי? לאשתו. למי הוא סיפר? להורים שלו. סיפר לתלמידים שלו. הוא לא סיפר למלכות. הוא סיפר את זה למשפחה שלו. אומר, הייתי בית מדרש, מעניין, ירדו הרבנים. אז רבי יהודה אמר שעשו קשרים יפים, רבי יוסי לא אמר כלום, רבי שמעון בר יוחאי עשו את זה בשבילהם. סיפר את זה בבית, אחד העביר את זה בוואטסאפ, זה עבר, ואמר את זה, ככה רבנים, הגיע מיד, יש אתר שדי בכל אתר ואתר, שלחו את זה לאתרים, וזהו, ואמר לכל הזה, ומיד אחרי זה ראו כותרת, הרבנים
רבי מאיר, רבי יהודה בעד, והוא מהאום, וזה נגד, יופי. מה אמרו? רבי יהודה שאילה סיפר עליהם שבח, מה? התעלה. יוסי ששתה כגלה, וציפורי. רבי שמעון שדיבר בגנאי, מה יהיה? יערק. ממה זה התחיל? ממה זה התחיל? דיברו לשון הרע? על מה הם דיברו? דברי הווי. דיברו הווי, זה הכל. ומה יצא כתוצאה מזה? הלך יהודה בן גרים וסיפר מה? דברי הווי. על מה הוא דיבר? דברי הווי. הוא אמר ככה לגשר, זה אמר כן גשר, לא גשר. מזה, מה יצא בסוף? שסיפרו לשון הרע על רבי שמעון בר יוחאי, והוא נאלץ להתחבות במערה 12-13 שנה. נו, ממה זה מתחיל? אומר הספר ים דרך, יוצא מכאן שמה? יוצא שההתחלה של לשון הרע מתחיל ממה? מפטפוטי דברים. משם זה מתחיל. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. ברגע שהכל מתחיל מפטפוטי דברים, צריך לחפר על שני דברים. דבר ראשון צריך כפרה על פטפוטי דברים, זה אחד. דבר שני צריך כפרה על מה? על הלשון הרע בעצמו. לכן רש"י מדגיש שמביאים שתי ציפורים על מעשה פטפוטי דברים, זה לא כפרה על לשון הרע. על מה הכפרה של הציפורים? על פטפוטי דברים. מה זה פטפוטי דברים? זה הכנה לקראת לשון הרע. אחרי זה על הלשון הרע בעצמו ישנם שלוש קורבנות. מביאים כבש לאשם וכבש לעולה וכבשה לחטאת, ועם זה באים שלושה עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן, וחוץ אחד לוג אחד שמן. על הלשון הרע זה כפרה הרבה יותר מורחבת. אז מה זה הציפורים? ומה זה סרט ואזוב? על מה זה? זה הדבר ההכנה לקראת הלשון הרע. מה שמביא את הלשון הרע זה הפטפוטי דברים. עד כאן הדברים של הספר ים דרך, רעיון מאוד מאוד יפה. בא הרמב"ן בפרשת השבוע ובתחילת הדברים שלו, הרמב"ן מביא את היסוד הנפלא של האבן עזרא. והזכרנו את זה בשבוע שעבר כמדומני, גם הזכרנו את זה. כותב האבן עזרא שיש מכנה משותף בין צרת, טומאת הצרת והטהרה ממנה, לבין פרה אדומה, טהרת המת, לבין פסח מצרים. מה המכנה המשותף של כולם? מה המכנה המשותף? אזוב. יש לך בפרה אדומה, יש לך אזוב. בטהרת מצורע יש לך אזוב. ובמה עוד יש לך אזוב? ביציאת מצרים, אומרת התורה, ולקחתם אגודת אזוב, ודבלתם בדם אשר בשר, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות. אז ממילא יש לך כאן כמה סוגי טהרה, שהכל סובב מסביב לאזוב. אולי פעם ניתן שיעור על האזוב, יהיה לנו. כך כותב האבן עזרא. ממשיך האבן עזרא ואומר, ואני מקריא את הרעיון שלו, וטעם על פני השדה, הכוונה מה שכתוב בפסוק, ושילח את הציפור החיה על פני השדה, מקום אשר אין יישוב שלא תדבק הצרעת. שולחים אותו למקום שלא גרים שם אנשים, על פני השדה, למה? כדי שהצרעת לא תדביק. ובתורת כהנים אמרו, על פני השדה שלא יעמוד ביפו וישלחן על הים, ושלא יעמוד בגבעת וישלחן על המדבר. וכאן כותב הרמב"ן משפט, וטעם הציפורים כסוד השעיר המשתלח, ושם משתלח לעזאזל המדברה, וכאן לפורחות השדה. אומר הרמב"ן, אתה מכיר יום כיפור, מה עושה הכהן הגדול ביום הכיפורים? קונים שני שעירים, שווים במראה, שווים בקומה, שווים בדמים, ולוקח קלפי, וטורף בקלפי, אחד כתוב עליו להשם, השני כתוב לעזאזל, והוא מרים, עולה בימין להשם, בשמאל לעזאזל, ושלח את השעיר לעזאזל למדברה, ונשא השעיר את כל עוונותיו מן ארץ גזירה. אומר הרמב"ן, תשים לב, ששני הציפורים של המצורע הם דוגמת השעירים ביום הכיפורים. אחד להשם, ואחד נשלח לעזאזל. אז אמנם זה לא לעזאזל, כי הציפור הזה לא נשלחת לעזאזל, היא נשלחת על פני השדה, היא נשלחת לפורחות השדה. מה זה פורחות השדה? הרמב"ן יודע, מבין שאנחנו מבינים בעל פה, אין צורך להסביר, אז הוא לא מסביר. בא רבינו בחיי, בפרשת השבוע, אומר רבינו בחיי, ועוד ירמוז על פני השדה, על דרך הפשט, הצרעת הוא יכול להידבק, אפשר להידבק מהצרעת. על כן יש לשלחה למקום שאין בו יישוב, לכן שולחים את הציפור למקום שאין יישוב, כדי שלא תדבק הצרעת.
וטעם תומת המצורע מפני רוח תומה שפרחה עליו מכיתות כוחות התומה הנאצלות מן הנחש הקדמוני. אדם שמדבר לשון הרע נדבק עליו מהתומעה של הנחש הקדמוני, אבי אבות התומה. למה? הוא הראשון שהוציא שם רע על בוראו, ומצורע זה נענש על שהלך בדרכו והוציא שם רע ונדמה לו. אותו אחד שדיבר לשון הרע, הוא הולך בדרך של הנחש, אז תומעת הנחש נדבקת בו. ועל כן הקיש המצורע למת שהוא אבי אבות התומה. אל תשכח, אומר רבינו בחי, עונש המוות גם הגיע בגלל זה. ממה הגיע עונש המוות? בגלל עץ השון הרע של הנחש. אז הכל התחיל מזה. אז לכן התהרה של המצורע ותהרה של תומת מת, יש להם קו מאחד. עוד ירמוז על פני השדה, כי הציפור החיה תבולה בדם הציפור השחוטה, היה משלחה לפורחות השדה. מי זה פורחות השדה? הם קט המשחיתים למטה ממדרגת שר המדבר, המקבל שוחד ביום הכיפורים. אתה מכיר, יום הכיפורים שולחים שני סעירים? למי שולחים את זה? למי שולחים את הסעירים? למדבר, מי יושב שם? הסמחמם יושב שם. אז זה שולחים דורון לסמחמם. אנחנו לא שולחים דורונות לסמחמם, למי אנחנו שולחים? לפורחות השדה. מי זה פורחות השדה? הם קט המשחיתים למטה ממדרגת שר המדבר. כמו שיש לך סמחמם, עוזה ועזאל, הרי החושך יושבים שם כל כוחות התומה, יש דבר שנקרא פורחות השדה, וזה דרגה אחת מתחת לדרגה של הסעירים לעזאזל. טוב, והיא נושא את עוונות המצורע, כמו שנאמר, ונשא השעיר עליו את עוונותיו אל ארץ זרה, הציפור הזה לוקח את כל העוונות של המצורע, ושולח אותו לחיים טובים או לשלום, לפורחות השדה. עד כאן הדברים של רבינו בחיי. מה זה פורחות השדה? אינני יודע להסביר לכם, אני רק יודע מה שכתוב ברקנתי. אני יכול להקריא לכם רקנתי, לא שאני מבין מה כתוב, אנחנו מקריאים, ותו לא מידי, זה שלח לענף הקבלה, אם אתם מכירים מקובלים, אז זה המקום לשאול אותם. כותב הרקנתי, הציפור השני המשולח על פני השדה, סודו כסוד השעיר המשתלח, רק שהשעיר הוא לעזאזל וכאן לפרחות. ואף על פי שהם לקוח אחד, אלו לעופות ואלו בהמות, שהבהמות לסמחמם והעופות לשדים, שהם טסים ופורחים באוויר. הבנתם? יופי. אם הבנתם אפשר להמשיך. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. אם אלה הדברים אני רוצה להמשיך, היות והשיעור שבוע הבא לא יהיה שיעור, אבל גם שבוע אחרי זה לא יהיה שיעור. למה? כי יום חמישי בערב זה שביעי של פסח. שבוע הבא זה בדיקת חמץ. במה? בדיקת חמץ. מה? אתה מתחיל לבדוק? מתי אתה מתחיל לבדוק? בשבע וחצי. אצלי בבית יש הרבה חמץ. אני לא גומר לפני 11. מתי אתה רוצה ב-11 שיעור? בבקשה, לא אין לי בעיה. רביעי, יש לי שיעורים אחרים. טוב, אתה מוזמן לאלעד. יום רביעי באלעד, בעזרת השם. טוב, כל מה, אני מזמן שלא, זכיתם, שבוע בחופש, מה מגיע לכם, לא? טוב, רבותיי, השבוע הבא אין שיעור, ואחרי זה יום חמישי זה שביעי של פסח, ביום שישי זה ערב שבת קודש של פרשת החרמות בארץ. בחוץ לארץ אין פרשת החרמות, כי אצלם זה יום טוב שני, אז הם מתחילים לקרוא החרמות רק שבוע, לכן לא כדאי לכם לנסוע לחוץ לארץ, אחרי זה תפגרו כל הזמן בשבת אחת. טוב, תשארו פה, המקום הכי טוב. רבותיי, בפרשת החרמות עוסקת התורה בסעירים, שני סעירים, סעיר להשם וסעיר לעזאזל, וכתוב בך תורה שמטילים גורלות עליהם. למה צריכים להטיל גורלות? כי אנחנו לא יכולים לשלוח דורונות לסמחמם, אסור לנו, ולא יזבחו את זבחיהם לסעירים, כמו שכתוב. אז איך שולחים אותם? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא שולח, מה אתה עושה? אתה עושה גורל, ובגורל הזה, בחק יוטל את הגורל, אומר שלמה המלך, הוא מהשם כל משפטו. גורל זה הקדוש ברוך הוא, זהו. אז אני אומר לי, אתה תזרוק לקלפי, ואתה מה שיעלה לך, זה אתה שולח. אני אומר לך מה לשלוח. לא אתה שולח, לך אסור לשלוח. אבן עזרא בהרחבה, תסתכלו שם, את הסוד של 33, מה שדבר אבן עזרא. טוב, שולחים את הדורונות לסמחמם. בשביל מה? יושבים שם בערי החושך כל המחבלים. בלעם קיבל מהם כוח, בלק קיבל מהם כוח, הרי החושך, כל כוחות התומה יושבים שם. למה צריכים לשלוח להם דורונות? אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, והדברים מובאים ברמב"ן בפרשת שבוע הבא, תסתכלו ברמב"ן.
כותב הרמב"ן, לפיכך היו נותנים לסמאל שוחד ביום הכיפורים, כדי שלא יבטל קורבנם, שנאמר גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל. גורלו של הקדוש ברוך הוא לקורבן עולה, וגורלו של עזאזל שעיר החטאת. וכל עוונותיהם של ישראל עליו, שנאמר ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ זרה. ורואה סמחמם שאין בהם חטא, אומר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון כל העולמים, יש לך עם אחד בארץ כמלאכי השרת בשמיים. מה מלאכי השרת יחפי רגליים? כך ישראל יחפי רגליים ביום הכיפורים. מה מלאכי השרת אין בהם אכילה ושתייה? כך ישראל אין בהם אכילה ושתייה ביום הכיפורים. מה מלאכי השרת אין להם קפיצה? אף ישראל, הכוונה, אין להם ברכיים, המלאכים אין להם קפיצה, הכוונה לברך. כך ישראל עומדים על רגליהם ביום הכיפורים. מה מלאכי השרת שלום מתווך ביניהם? כך ישראל שלום מתווך ביניהם ביום הכיפורים. מה מלאכי השרת נקיים מכל חטא? כך ישראל נקיים מכל חטא ביום הכיפורים. והקדוש ברוך הוא שומע עדותן של ישראל מן הקטגור, ומכפר על המזבח, על המקדש ועל כהנים ועל כל המקל, שנאמר וכיפר את מקדש הקודש. עד כאן הדברים שכותב המדרש עצמו. רבותיי, למדנו שיש לנו את השתי השעירים האלה, והשעיר שהולך לעזאזל הוא נושא את קל עוונותיהם, וזה שוחד לסמחמם, והשוחד לסמחמם הזה משתיק אותו, ואז הוא מדבר דברי סנגוריה. למדנו מכאן שכותב לנו הרמב"ן ורבינו בחיי ששני הציפורים האלה זה דוגמה של מה? דוגמה של שני השעירים ביום הכיפורים. אנחנו מכאן בעזרת השם רוצים להתחיל להיכנס לתוך עבודת הפסח, ובטח אנשים ישאלו אותי איך נכנסים פה הציפורים, עבודת הפסח ושעירים ביום כיפור, איך זה נכנס לנו לפסח. אז בואו נראה ברשותכם, נחזור למה שדיברנו קצת בשבוע שעבר ונפתח נושא. בני עדות אשכנז נוהגים ללבוש בליל הסדר קיטל. קיטל זה בגד לבן, דיברנו על זה בשבוע שעבר. למה קוראים לזה קיטל? יש כאלה שאומרים שהשם קיטל מלשון קטלה. למה שון קטלה? כי הבגד הזה מלבישים את המתים. טוב, למה בליל הסדר צריך למות? עוד שאלה. אבל בכל אופן זה מה שכתוב, להלביש לבן, והבגד שהאשכנזים לובשים זה קיטל. אצל המרוקאים קוראים לזה ג'לביה, הם לובשים בגד לבן, קוראים לזה ג'לביה. טוב. ג'לביה, כן. ואיך קוראים לזה הבוחרים? ג'ומה. ג'ומה, כן. אבל זה לא לבן, אצלהם זה פרחוני. טוב, אלה הדברים, כל אחד עם המלבוש שלו. מה? לא, בליל הסדר, בליל הסדר. מגיעים הביתה, מורידים החליפה, מלבישים בגד כזה, נשאר עם הכובע, בגד לבן, אין בו כיסים, ככה שאין חשש שיהיה בו פירורים שלקחת באיזה קידוש או משהו. כי ביום כיפור בדרך כלל אין מה לאכול, אז זה גם בלי כיסים, ואין לך שום בעיה שתמצא בתוכו פתאום איזה ופלה או משהו. אז זה מילא, או הרינג, כי מישהו שחב מאיזה קידוש. אז זה ברוך השם נקי, אין בזה שום דבר, ואתה יכול ללכת איתו ברוך השם וליל הסדר נקי מחשש פירורים שביעית וטבל. טוב, רבותיי, מה זה? מה פתאום לובשים בגד לבן? מה קרה לכם? מה העניין בזה? טוב, מלאכים. יופי, הציבור יודע להגיד פה מלאכים. מאיפה אנחנו יודעים שלבן זה מלאכים? הרמו. בהלכות ימים הנוראים, כותב הרמו, סימן תף רשבב, כותב הרמו, לובשים לבן להידמות למלאכים. אנחנו לובשים ביום כיפור לבן להידמות כמו מלאכים. מה למלאכים? מלאכים לובשים לבן, מי אמר לך? מי אמר לך שמלאכים לובשים לבן? אולי הם הולכים בבז'? דניאל, יפה מאוד, כתוב בספר יחזקאל גם, כתוב בספר יחזקאל, האיש לבוש הבדים, אומר הרמב"ן, האיש לבוש הבדים זה לבן. אז לובשים לבן. ולמה אנחנו לובשים לבן? כי אנחנו כמו מלאכים, לא אוכלים, מה? מפסוק בספר יחזקאל, בתת י' א', תת ג', ושם מופיע שזה בגדלובון, הרמב"ן מוכיח את זה שזה בגדלובון. טוב, רבותיי, לובשים לבן למה? כי ביום הכיפורים אנחנו כמו מלאכים, לא אוכלים כמו מלאכים, לא שותים כמו מלאכים, לא פרים ורבים כמו מלאכים, עומדים כל היום כמו מלאכים, בסדר גמור. אנחנו אומרים גם ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל, נכון? כמו מלאכים. אז לשחק אותם מלאכים זה בסדר גמור. מה הקשר בליל הסדר לבן? אנחנו אוכלים ברוך השם מצות וחרוסת ובן פורת יוסף ופילה אסדו, לא לשגוח לקנות. נו, ברוך השם, דברים טובים בסייעתא דשמיא, אוכלים דברים טובים בסייעתא דשמיא, נו, אז מה אתה רוצה? אנחנו מלאכים, בן פורת יוסף. אוכלים גם חסה וגם מרור וגם חרין וגם חרוסת וגם דגים ברוך השם, נסיכת הנילוס וגם הרק, ואני רואה כולם סובבים את הלשון לפי הקצב, בסדר גמור. בכל אופן, אוכלים דברים טובים בליל הסדר, שולחן עורך, בסייעתא דשמיא, יש שפע גדול, הקדוש ברוך הוא ישפיע שפע על כולם, לא יחסר לאף אחד כלום. טוב,
מה קשור הלילה הזה למלאכים? מה אתה לובש לבן כמו מלאכים? מה המלאכים בלילה הזה? אתה אוכל בן פורת יוסף, שותה, הכל, מה קשור לעניין הזה? טוב, כדי להבין את הדברים, בוא נתחיל, נציב כמה וכמה שאלות, ואחרי שנציב את השאלות, נוכל לגשת לליבון העניין. הלכה בשולחן ערוך, תף עין בית, יסדר שולחנו בכלים נעים כפי כוחו. אומר מרן המחבר, שאתה בא בליל הסדר, תוציא מהארון את הכלים הכי יפים שיש לך. כל מה שיש לך יפה בשולחן, מה שיש לך שם בארון, שאתה כל השנה לא משתמש בו, תוציא אותו, יש לך קנקן ליין מכסף, שים על השולחן, יש לך שם קנטלברה לפירות, שים בתוך המצות, שים דברים הכי יפים מכסף, אתה צורפים עוד פתוח הלילה, אתה יכול ללכת לקנות שם יפה, דברים יפים לליל הסדר, 20,000 שקל תקבל מתקן יפה לשים מצות מכסף. תשים דברים יפים בסייעתא דשמיא, ליל הסדר. מה? יותר חשוב משבת. ליל הסדר. ליל הסדר. לא נראה לך. השנה זה גם יוצא שבת, פתרת את הבעיה. טוב. רבותיי, אומר לנו מרן המחבר, שים כלים יפים על השולחן, הכל בסדר גמור. יופי, עד כאן בסדר. למה? כותב הרשבץ, ויהיה לו מוכן שולחן קטן מאותר בכלים נעים, משום זה כלי וענווהו, יתנהל לפניו במצוות. טוב, עד כאן יפה. בא משנה ברורה, מביא מהריל. מהריל היו בידו משכונות של נוכרים. למהריל היו משכונות, הוא היה מלווה כסף לגויים. בא גוי, אומר לו, כבוד הרב, אני צריך 100,000 דולר. הוא היה לו בנק, אני יודע מה, אמר לו 100,000 דולר. אמר, שום בעיה, תביא הרבון. אתה בא לבנק, רוצה 100,000 דולר, הוא לא נותן לך בלי ביטחונות, נכון? וביטחונות לא על הקרוש, הוא לוקח ספר, נכון? אם אין לך ביטחונות, לא עוזר לך שום דבר. אתה יכול לבוא ממחר עד מחרתיים, יש פה מנהלי בנקים, יודעים. בלי בטוחות, אין מה לדבר. היה אחד שבא לבנק פעם, ביקש הלוואה, אמר לו, אנחנו לא נותנים הלוואה, לא מכירים אותך. הוא אומר, איזה מדינה מטומטמת. איפה שהייתי גר לא נתנו לי כי מכירים אותי. פה לא נותנים לי כי לא מכירים אותי. הוא אומר, אני לא מבין מה הולך פה במדינה הזאת. טוב. רבותיי, הוא לקח בטוחות, יש לו ביטחונות. מה הביטחונות שיש לו? לקח 100,000 דולר, חיפש משהו, איזה כלי מזהב, הלכו איתו לצורף, שקל אותו, אמר, זה 6 קילו זהב, עבודת אומנות, 150,000 דולר, עכשיו אני נותן עליו, בבקשה, סופר 600,000 שקל, עליי. נו, אז זה כבר שווה. נתן לו הלוואה של 100,000 דולר, שם את זה בכספת, סיבב את הגלגל, הכל נסגר, ימינה, שמאלה, ברוך השם, הכל סגור. מה היה עושה בפסח? מגיע הפסח, היה פותח הכספת, מוציא אותה, היה שם שולחן בצד, כך אומר המשנה ברורה, שם שולחן בצד, ועל השולחן הוא שם את כל הכלים הנעים האלה של המשכונות, קנטלברות, כזה וזה, שם הכל על השולחן, יופי. למה? משום כזה כלי וענווהו. אומר המשנה ברורה, אמרו על מהריל שהיו בידו משכונות של נוכרים, כלים נעים, לא היה משתמש בהם משום פעם. רק בפסח היה מנהגו לשים אותם על שולחן מיוחד ולשמוח בראייתם. כאן השולחן של הסדר, כאן השולחן בצד, בן פורת יוסף דברים יפים, היה מסתכל על זה, וואו, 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 וואו. נו, זה מה שהוא עשה, נפלא ביותר. מה זה עושה לך שנמצא פה כלים יפים אם זה לא שלך? מה, אני יכול לשבת ליד חנוץ הצופים לעשות וואו, וואו, וואו. מה זה נותן לך? טוב, ככה עשה המהריל, הוא שם את זה בצד, תכף אנחנו נראה מה מונח בזה. ככה עושה המהריל. בא מוגן אברום, תף עין בית, אומר המוגן אברום, אני לא מבין. למה הוא לא עושה את זה בסוכות? למה הוא לא עושה את זה בחג השבועות? למה רק בפסח? סימן שהמהריל אמר שאסור כל השנה להוציא את זה. רק בפסח מותר להוציא את זה. זה מה שכתוב כאן. אסור להוציא את זה כל השנה, רק בפסח. זה מה שכתוב. וקשה, שואל המוגן אברום, בפסח מותר לגנוב? למה אתה לא משתמש בזה כל השנה? למה? זה גזל, זה משכון, מישהו יתיר לך להשתמש בזה? אז למה אתה משתמש בזה בפסח, שואל המוגן אברום? זה הוא, מי שלקחת אותו, זה מוסטפה ממצרים? לא, אז מה אתה נוגע בזה, זה שלך? רבון, לא יחזיר, תיקח את זה, יש לי זמן, אתה שאתה להחזיר את זה, מה אתה משתמש בזה? ויש לומר, כיוון, מה? זה לא שלך, מה אתה משתמש בזה? מה? בסדר גמור, אני לא חולק עליך, אבל מי אמר שמותר לך להוציא את זה מהכספת? לא, כי זה לא שלך. בסדר. זה היה בכספת, תשאיר אותה בכספת. אני לא ביקשתי שום דבר. מי שאומר לך שזה, תשאל אותו. אתה מרשה לי להוציא את זה, להסתכל על זה? אל תוציא את זה בכספת. הוא יודע שנכנס את הכספת, יש לך כספת בחדר, שם שמת. למה אתה מוציא את זה? תשאיר אותו שם, זה עטוף יפה, יש כזה נייר שעושים פיצוצים כזה. יופי.
עטוף את זה, למה אתה פותח את החבילה? תשאיר אותו שם, שלום, אומר, לא, אני רוצה לשים את זה פה, תסתכל על זה בליל הסדר, איזה כיף אני רואה את זה, בעזרת השם, הוא לא יחזיר הכסף, לקחתי את זה, כבר שווה ליהנות מזה, מפורט יוסף. מי התיר לך? שואל המוגן אברום. מאיפה הבאת את ההיתר הזה? אומר המוגן אברום, זה ודאי שכל השנה הוא לא עשה את זה, אסור לעשות את זה. רק מתי הוא עשה את זה? בפסח. הוא שואל, מותר לגנוב בפסח? אם אסור, אסור כל השנה, כולל פסח. ויש לומר, תשובה מעניינת, כיוון שאין משתמש בהם, אלא פעם אחת בשנה, אין הגוי מקפיד. גוי בחור טוב. פעם בשנה הוא מרשה לפתוח את החבילה, להסתכל על זה. כל השנה לא, פעם בשנה. אם פעם בשנה, פסח. לא. רבותיי, התז מצא היתר, אין לו שום בעיה, התז אומר, מותר להשתמש במשכון של עובדי כוכבים שלו ברשות, דלא עדיף מהפקעת הלוואתו. כך הוא כותב. בא שולחונו רוח הרב. עד עכשיו אמרנו, שמים את זה למה? לקישוט. בא שולחונו רוח הרב, ואומר, אפילו כלים הממושכנים בידו מן הנוכרי, יסדרם על השולחן לנוי, ואף אם ירצה להשתמש בהם, אין בזה גזל נוכרי, ולא גניבה דעתו. לא לשים לידו להסתכל. אתה לוקח את הקנטלברה הזאת, את הנסלצלה הזאת, שם אותה לשולחן. ואם זה מתאים לך, תכניס בתוכו את המצות העגולות, תופס לך בדיוק חצי מצה, תשים אותם ככה כמו מפיונים, תשים אותם בקנטלברה, וואלה איזה מצות בתוך דבר כזה, חבל על הזמן. איזה יופי, בא לתניה. באים כל המפרשים, מה? להשתמש בכלי של גוי? שבוע שעבר היה בזה חזיר. שבוע שעבר היה בזה לחמניות. איפה הגעלה? איפה תבילה? נגיד שלא היה בזה לחמניות חמות. איך אתה משתמש בזה? איך אתה משתמש בדבר הזה? למה? מה השאלה? מה זאת אומרת? אולי הוא השתמש בזה. אז אם היה אומר לנו בעל תניה, יגעיל אותו, יכשיר אותו, יטבול אותו. הבנתי, כלי חדש של גוי לא השתמש, שאתה מהחברה בסין, אתה יכול להשתמש בו בלי תבילה? לא שאלה של חמץ, קנית כוס, זכוכית, לא שתה שום דבר, כוס הזה מי ישתמנו, הסינים לא שותים, רק מהברז ישר. אם ישתמשו בכוסות, נגמר להם הכוסות בעולם. אז הם שותים ישר מהברז, מה? כלי שאול לא צריך תבילה. למה כלי שאול לא צריך תבילה? מה אתה אומר? מותר לך להשתמש בכלי שישתמשו בו בחזיר? בקר, מה הבעיה? מה אתה אומר בקר? בחם, למה בקר? אתה מכניס בתוך האסדו, פילי אסדו. חם, ישר הוצאת אותו מהסיר, שמת אותו, שבוע שעבר הגוי שם שם חתיכות חזיר בטעם בינגט. על זה הוא מדבר, להשתמש בו. בחם, הוא לא אומר, לא חם, לא חם, אתה רוצה להשתמש, תשתמש. שואלים כל המפרשים, איך אתה עושה את זה? איפה תבילה? איפה הגעלה? אתה יודע מה היה בתוכו? מה אתה משתמש בזה בליל הסדר? שמת על השולחן בצד, לראותם בלבד בזה, לשמש בזה בשולחן? לשים את זה על השולחן? איך אתה יכול לעשות דבר כזה? טוב, רבותיי, הפלא הגדול של בעל התניה, כותב בפרק ז', כותב בעל התניה, שטומאה של כלי של גוי זה אחד משלושת הקליפות הטמאות ביותר שישנם. והוא כותב, ומאכלות אסורות שהם אסורים וקשורים בידי החיצונים לעולם, ואינו עולים משם, עד כי יבוא יומם ויבולה מוות לנצח, כמו שנאמר בנביא זכריה, ואת רוח הטומאה יעביר מן הארץ. ואחר כך מטבילן, שיבוא לקדושת ישראל כמו גר שמתגייר טובל, כלי של גוי, אתה לוקח אותו, צריך להטביל אותו, ואתה מגייר אותו. זה מה שכתוב כאן. אז איך אפשר להשתמש בכלי של גוי בלי שאתה מנקה אותו? טוב, בא שלמה קלוגר ואומר, פשוט מאוד, אנחנו עושים איזה זכר לנס. איזה נס? והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום. מה? כן, ושאלה אישה מצרים, נכון, והשם נתן את חן העם והמצרים נתנו לנו, ושאל איש מת רעהו ואישה מת רעותה כלי כסף וכלי זהב. אז באותו זמן לקחו מהם, אם לקחו מהם, לכן מותר לעשות את זה. למה? זה היופי, להראות את הנס שקרה, שהקדוש ברוך הוא נתן, המוסטפה הזה שלפני שבוע סבל ממכת חושך, וספרדים נכנסו לו בראש ומגרד עד היום עם קינים, המוסטפה הזה נתן לך קנטלברות, תעשה מזה סמל, תשים שם את הזהב מול עיניים, תיזכר בזה בסייעתא דשמיא. אומר הספר לקח והליבוב דבר נוסף, אותו השפעה של השם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום, אין לך כל השנה. מתי זה חל? פעם אחת בשנה בליל הסדר. אותו חן העם שניתן בעיני מצרים וישילום, חוזר כל שנה. לכן אומר לך מוגן אברום, פעם אחת בשנה מותר. למה פעם אחת בשנה מותר? כי פעם אחת הוא לא מקפיד. מתי הוא לא מקפיד?
בליל הסדר, למה? והשם נתן את חן העם בעיני מצרים והשילום, חוזר כל שנה מחדש, אז לכן מותר להשתמש בזה. עד כאן הדברים שכותב הספר הלקח והליבוב, זה הולך על מה? רק להסתכל על זה, זה לא הולך על השימוש. על להסתכל כן, להשתמש עדיין אין לנו תשובה. טוב, רבותיי, עם אלה הדברים אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת. כתוב בכמה גמרות במסכת פסוחים, הביאו לפניו, מופיע כמה פעמים, הביאו לפניו זה, הביאו לפניו זה, אנחנו אומרים בלילה, ונוימר לפונוב שירו חדושו, אומר למה כתוב הביאו לפניו, למה לא כתוב הביאו לו, הביאו, מה זה הביאו לפניו, כל מה כתוב לפניו, כך שואל התפארת שלמה בשתי מאמרים, אחד ברמזי הפסח ביום בית של פסח, אחד בשבת הגדול, בכמה מקומות הוא מביא את זה. אני רוצה לשאול עוד כמה שאלות לפני שנתחיל לייצב את היסוד רבותיי. מה קורה שבת קודש? אתה יושב בבית, יש לך שני בנים ברוך השם, עברו בר מצווה, דודי ומוישי, שני ילדים. אבא אומר דודי תביא מים אחרונים. אבא לא נוהג משום מה לקום ליטול ידיים כמו שצריך, אז הוא רק מה שנקרא קצת טיפת מים על היד, מעביר על הפה, בסדר, כל אחד והמנהג שלו. הוא ככה עושם את המים האחרונים, ולוקחים את הכלי חזרה למטבח, והבן דודי חוזר בחזרה, מתיישב ליד השולחן, ואבא אומר, רבותיי נברך, או, הבלנו נברך, או, מה? רבוי שמביא מבנשן, כל אחד מה שאתה רוצה, אמר, רבותיי נברך. לפני שעונים לו, אצל ספרדים אני חושב אומרים שמיים, לא? אמרו לו שמיים, אז אומר, הבן אומר, אבא, אבא, חכה רגע, אבא, רגע, מה קרה מותק? אני יש לי כאבי בטן, חכה כמה דקות, נו, צריך חכה כמה דקות, צריך סימון, הוא לא יכול לענות לו, זה פה, הוא מבל תשקצו, בסדר גמור, יופי. הבן הולך, חוזר אחרי 10 דקות, בינתיים תוך כדי 10 דקות, אבא צמא, הוא רוצה לשתות משהו, יבש לו בפה, נו, הוא יבש לו בפה, הוא לוקח את הכוס, מברך? חייב לברך? מה? לא קשור, לא אשכנזי, לא ספרדי, לא רומני, לא צ'רקסי. מרן המחבר בלי מחלוקת. גמר סעודתו ונטל ידיו מים אחרונים, אינו יכול לאכול ולא לשתות, עד שיברר ברכת המזון. ואם אמר, הב לנו נברך, הוה עשה חדעת, ואסור לו לשתות. אלא אם כן, יברך עליו תחילה. אז מה הוא מברך? שהכל נהיה מדברו ושותן. יפה מאוד. רבותיי, מה? מי? לא, אם השולחן ערוך אומר לברך, אתה שואל אותי ברכה שנצריך? הוא אומר לך לברך, אז מה אתה שואל ברכה שנצריך? טוב, רבותיי, ליל הסדר, דודי ומוישי. מה? הרב, שולחן ערוך, מרן, מכיר את כל הספקות שיש לך וכך פסק. סילקת את דעתך מהסעודה, צריך לברך. נקודה, הלכה, גמרא, מסכת ברכות, פרק שביעי, שלושה שאכלו, סוגיות ברוכות. רבותיי, בוא נלך הלאה. ליל הסדר. ברוך השם, גם דודי וגם מוישי, ויש צביקי קטן, ברוך השם, צביקי. יופי, יושבים בליל הסדר, גמרו כבר שולחן עורך, קרפס, 3 פעמים כזית, 4 כזיסים במצה ומרור, ואחו פילי אסדו, והכל ברוך השם, ושולחן עורך, ואחו כבר לפתן, הכל בסדר גמור. כבר אחרי הסעודה, ברוך השם. אבא אומר, ילדים, תביאו מים אחרונים. מביאים מים אחרונים, ואבא שר שיר המעלוי יפה, ואחרי זה אומר, רבו ישי נברך, או הב לנו נברך, או רבותיי נברך, כל מה שאתם רוצים. והם עוד שומעים, רבותיי נברך, קופץ צביקי, אומר, אבא, מה קרה צביקי? אומר, אפיקומן, גנפתי אפיקומן, אבא לי, הבטחת לי מונופול, החבילה אצלי. מה עושים? מה הוא צריך לעשות? לברך? המויצי. נכון או לא? זה הלכה בשולחן ערוך, לא? אמרת אבנון מברך, מה אתה עושה? מברך שהכל נהיה מדברו, נכון? ככה כתוב שולחן ערוך, הקראנו, תו קופיין, הבאנו את תו עין תת, הבאנו את ההלכה, סימן א'. מה קורה? עשית את זה בליל הסדר, שכחת להגיד, שכחת לאכול אפיקומן? אמרת רבותיי נברך, פתאום קופץ הצביקי, אומר אבא לי, הבטחת לי זה, הוא לא מעניין אותו אפיקומן, מעניין אותו מונופול. מעניין אותו אפיקומן? אבא לא אכלת, הוא אומר בטח לא אוכל, רוצה לגנוב אותי. יופי. אומר, וואו, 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 מה עושים עכשיו? צריך לברך המוציא או לא? לא מברך. סופית או יש לוודא שעה לפני מועד הנחיתה? לא מסיח דעתו. מה? לא מסיח דעתו.
מאפיקומן, אתה אומר לא מסיח דעתו, לא מברך. בסדר גמור. אז הנה יש פה תלמידי חכמים, אומרים לך, מה אם אתה מברך, אפיקומן לא מברך. בסדר גמור. אני רוצה לשאול למה. ואני אסביר את הדברים למה. שאלה נוספת. אם דיברנו על צביקי שגנב אפיקומן, אתם נוהגים שגונבים אפיקומן אצלכם בבית? ככה נהג, מה זה, עכשיו אתה לא נוהג? מה אכפת לך? תקנה לנכדים משהו, מה קרה לך? ומה עכשיו? אין לך נכדים משהו? נו, אז מה הבעיה? תן להם לגנוב, למה אתה מתקמצן? מה קרה? תן בשפע, תקנה להם, אל תהיה פרסי, מה קרה לך? טוב, רבותיי, יש מנהג לגנוב, למה שאומרים את הילדים ערים? בסדר גמור. רבותיי, למה לגנוב? למה לגנוב? תבטיח לילדים שאם הם יישארו ערים עד 12:30, יקבלו מונופול. לא יישארו ערים, לא יקבלו מונופול. למה לגנוב? אותו דבר לעשות מלאכה נקייה בלי גנבים. באמת הרבה יש כאלה שנוהגים שלא לגנוב, אם זה לא חינוכי. אתה מלמד אותם לגנוב, אבל רבים וטובים, גדולים וצדיקים, נוהגים שגונבים את האפיקומן. ועד הרבה עוזרים לילדים לגנוב את האפיקומן, אומרים בהכל, אני עכשיו קם לנטילת ידיים, ואפשר לקחת כל מה שרוצים. למה לא? רבותיי, למה לגנוב? מה מונח כאן? הרי בליל הסדר יש כזה משהו, לא סתם עושים מנהג לגנוב, נכון? יש כאן איזה סיפור שמונח מאחורה. אתה יכול להגיד לילה, מה, מה? כן, אבל מה עם גנובים עם טאקו? אתה יכול לעשות כל מיני דברים. יש כל מיני פטנטים להשאיר אותם מרים, בלי גנבות. טוב, אנחנו נסביר את זה ברצות השם יתברך, בלי נדר. בבן איש חי, בתורה לשמה סימן תו קופתת, נשאל הבן איש חי, מה המקור לזה שצובעים את הבית לפני פסח? מרוקאים, הם התלבשו על טמבור. אתה רואה אותם עם גלונים לפני פסח? כולם צובעים בן פורת יוסף. ברכה, נכון? יש פה מרוקאים? עושים את זה מרוקאים, אני לא יודע, אה? כן, אמרו מרוקאים צובעים, פוגש, יפה, ברוך השם, מידם למדו גם אשכנזים, כולם צובעים את הבית. שאל אחד את הבן איש חי שאלה, למה לא מסיימים את הבית לפני סוכות? אנחנו שאל אותו, למה לפני סוכות לא מסיימים, רק לפני פסח? אמר לו הבן איש חי, תשובה מאוד פשוטה, בסוכת אנחנו בסוכה, אנחנו לא בבית, אז מה יש לצבוע בבית? אתה כל היום בסוכה, מה תצבע בתוך הבית? בפסח אתה בבית, תצבע בבית. יופי, דבר נפלא, תשובה יפהפייה של הבן איש חי. אנחנו אבל רוצים לדעת למה. למה לא תצבע אותו לפני חג השבועות? בחג השבועות אתה בבית, לא? תצבע לפני ראש השנה, עד הרבה, ראש השנה זה טוב, בין ראש השנה לכיפור. אם יהיו חטאיכם כשנים, קשה לגלבינו. תצבע בלבן, תגיד בונה שם, כמו שזה לבן, כל החטאים שלי לבנים. נפלא ביותר, לא. ערב פסח, מה קרה? מישהו אוכל לאף אותה לקיר? שמה צריך לצבוע את הקיר? לא. רבותיי, דבר נוסף. ברוך המקום, ברוך הוא, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. מה? מי זה ארבע בנים? אחד. חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד נושלשול. רבותיי, בשביל מה מזמינים את הרשע בליל הסדר? אתם צריכים להסביר לי? בשביל מה מזמינים אותו? רשע הולך להגיד לך, מה העבודה הזאת לכם? מה אתם עושים? אוכלים את זה? מי אתם בכלל? השתגעתם על הראש? מה אתם אוכלים? מצות? בשביל מה? למה אתה מדבר ככה? אומר לאבא שלו, אם אתה היית במצרים, לא היית ניגל. ומה צריך לעשות לו? מה אומר ועל הגדה? תן לו מכה בשיניים, מכה את שינה ואמור לו, תדע לך, היית במצרים. בשביל מה תת לו מכות? בשביל מה? אדוני, תישאר ביפו. לחיים טובים מול שלום, תבוא אחרי פסח, יש שם אבולאפיה, תקנה מה שאתה רוצה ושם. סגור. סגור? אבולאפיה סגור. אז אבו עלי. טוב, ברוך השם, לא אבולאפיה. טוב, לא דן, אז זה יצאים גיטן. לא ידעתי שהוא חזר בתשובה. פיין, ברוך השם, טוב. רבותיי, בשביל מה אתה מזמין אותו בליל הסדר והולך איתו מכות? תשאיר אותו בבית, לחיים טובים מול שלום. מזמין אותו, הולך איתו מכות. טוב. שאלה אחרונה, בעזרת השם, במקבץ הזה, לפני שאנחנו נכנסים לתוך העומק של פסח. רבותיי, מתי מבקשים טל? ביום, טל, ביום הראשון של פסח, במוסף. יופי. יופי, במוסף של יום ראשון של פסח. מתי מבקשים גשם? ביום האחרון של סוכות, נכון? יופי. זה הזכרת גשמים. מתי מתחיל שאלת גשמים? בזין מחשבן. למה בזין מחשבן? שכל עולי הרגעים שעלו לרגל לסוכות יכלו לחזור הביתה, במפורט יוסף. איזה דאגה יש לנו לעולי רגלים, נכון? אנחנו בסדר עם העולי רגלים. זה ש"ס ביקשה את משרד הקליטה, אנחנו בעד העולי רגלים. לא מחשב. טוב, רבותיי, שאל החפץ חיים את האמרה מת מגור, שאלה מאוד יפה. הוא אומר, תגיד,
למה לא מתחיל לבקש טל בראש חודש ניסן? אם אתה דואג לעולי רגלים שיגיעו הביתה ולא ירטבו מהגשם, למה בשבת מברכים אמרת וגשמים ביתם, ואתה אומר עכשיו אתן טל ומטר לברכה, שירת גשם יפוצץ אותם. אנשים באים מבבל, מה אתה רוצה שירטבו מלמעלה עד למטה? למה אתה לא מתחשב בהם? אתה מתחשב בהם לגבי דרישת בקשת גשמים עד מתי? אתה מתחיל לבקש בזית מר חשוון, למה זית מר חשוון? עד שיחזור עולה אחרון עולה הרגלים חזרה לבבל. עכשיו מתי הם יוצאים מבבל לארץ ישראל? מתי הם יוצאים? בראש חודש ניסן, אז תתחיל לבקש טל. מוסף של שבת מברכים, תגיד טל, תבקש טל, גמרנו בעזרת השם, מיד מתחילים לבקש טל. לא, למה אתה נותן להם להירטב? כך שאל החופץ חיים את האמרי אמת. האמרי אמת אמר לו שתי תשובות, אחת פרקטית ואחת גבוהה. אני אומר את הפרקטית, את הגבוהה נשאיר לפעם אחרת. הוא אמר לה, האמרי אמת, תשובה על אתר, אמר כבוד הרב, כשבאים עולי רגלים בסוכות, כשהם באים בסוכות, הם באים בבגדים קציים, נכון? כשהם הלכו הביתה, מירטבו, אז הם אין להם לא מעיל ולא מגפיים, לא שום דבר. עכשיו שהם יוצאים לבבל, מתי הם יוצאים מבבל? בחורף. אז הם לוקחים את המעיל ומטריה וצ'קוצ'מה וג'וצ'מה והכל בסדר גמור. ירטבו, יש להם על המקום, מעיל, הכל בסדר גמור. כל הבעיה שהם יוצאים מארץ ישראל בסוכות, אז יש בזה בעיה. למה? הם באו קיצי, עכשיו הם באים חורפי, אז מה, חם לך תוריד, אז נראה, תוריד, הכל בסדר גמור. יפה. תשובה אחת שאמר, האם רמס לחופץ חי. יש עוד תשובה נפלאה. טוב. לאחר הדברים האלה, אחרי שהצבנו את היסודות לשאלות, ניגש לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא, דבר דבור על אופניו. כותב המהר"ל, המהר"ל בהגדה של פסח, דברי נגידים, עמוד מ"א. עניין לבישת הקיטל, נוהגים ללבוש בגד לבן בליל הפסח לעבודת הסדר. כי גוון הלבן הוא גוון פשוט בלי שום הרכבה. וזה מורה שהגאולה הייתה מצד עולם עליון הנבדל והפשוט, בכוח התערותא דלעילא, ולא משום שום עולם המורכב. דע לך, אומר המהר"ל, תדע לך שהגאולה הייתה אך ורק מכוח עליון, שום יד בשר ודם לא הייתה שם. אנחנו אומרים בליל הסדר, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא אחר. רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שום תערובת חיצונית לא הייתה. כשאתה רוצה לסמן שלא הייתה כאן שום תערובת חיצונית, איך אתה מסמן את זה? לבן. הזכרנו בשבוע שעבר שמה הצבע של הקדוש ברוך הוא? לבן. כתלג חיוור, אומר ספר דניאל. כשאתה רוצה לסמל את הקדוש ברוך הוא, אומר, הנה רק אתה רימון שם, לא עשינו כלום. אנחנו מלבישים אותנו בלבן, אומר ריבונו של עולם, רק אתה גאלת אותנו. יופי. וכדמיון דבר שוסף, אומר המהר"ל. אתה יודע למה אנחנו לובשים לבן? כדמיון הכהן הגדול המשמש ביום הכיפורים לפני ולפנים בביגדי לובון, בשביל שהיה קונה מדרגה עליונה בליל שימורים, הוא יום הכיפורים, וטעם שניהם נסתר. אומר לנו הספר מהר"ל, דע לך, שיום הכיפורים וליל הסדר, יש להם מכנה משותף. יום הכיפורים, היום שלו הוא הכי חזק בשנה, וליל הסדר הוא הלילה הכי חזק בשנה. ושניהם יש מכנה משותף, אלה הימים הכי חזקים שיש בשנה. יום הכיפורים, ביום וליל הסדר בלילה. בא הספר בוצינה דנהורה ואומר דבר נפלא, זה אותו יסוד של עבודת השם, קראנו בשבוע שעבר, ושמרת את העבודה הזאת בחודש הזה. ומה נאמר ביום הכיפורים? נאמר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, ושמרת ועבדת את העבודה הזאת. מה זה העבודה הזאת של חג הפסח? בזאת יבוא אהרון על הקודש, יש לך מכנה משותף בין יום הכיפורים לבין ליל הסדר. עד כאן הדברים של המהר"ל. רבותיי, מה יש כאן? איזה דמיון? בליל יום כיפור אתה צם, בליל פסח אתה אוכל. ביום הכיפור אתה עומד, בפסח אתה עושה מסובין. מה, איפה אתה דומה? שם אתה לא אוכל ולא שותה ואומר ברוך שם כבוד מלכות העולם ועד בכל, אתה דומה למלאכים. פה ממה אתה דומה? אתה אוכל ושותה ופרה ורבה, כל זה שייך, על מה? אתה אומר ברוך שם כבוד מלכות העולם ועד בכל? אז איפה נקודת הדמיון? רבותיי, בא המהר"ל בתחילת מסכת יומא, ואותו דבר שלה הקדוש, שניהם אומרים אותו דבר. כמובן שזה מסודות הקבלה, אבל לפחות אפשר להבין מה כתוב. חגי תשרי וחגי ניסן יש להם מכנה משותף, אומר המהר"ל. הם שניהם יוצאים מתחת השם שנקרא א' ה' ו' י'. השם שמעופף את חודש תשרי זה השם הזה, בגימטריה 22, כמה ימי חג יש לך?
בחודש תשרי, כמה ימי חג יש לך? מראש השנה עד אחרי שמיני עצרת, כמה ימים זה? 22. אז זה השם הזה, א', ה', ו', י', זה ביחד 22. אותו דבר יש לך גם בחג הפסח. חג הפסח זה אותו יסוד, תחת אותו דבר. נו, רבותיי, איפה זה מתחבר? כותב המהרש"ו, א', זה ראש השנה. י', יום הכיפורים. ה', 10 ימים אחרי יום הכיפורים, זה סוכות. סוכות. 6 ימים אחרי תחילת סוכות, זה שמיני עצרת. אז א', ה', ו', י', אלה הימים שבהם חלים החגים בחודש תשרי. אומר המהרש"ו, ובניסן אותו דבר. א' בניסן ראש חודש נחנך המשכן ונטל אותו יום 10 עטרות. חוץ מזה מה יש לך? י' בניסן שבת הגדול. עם ישראל יצא ממצרים, שבת הגדול מה התאריך? י' בניסן. אז י' בניסן זה הי'. 10-5 ימים אחרי הי' זה ה', זה פסח. 6 ימים אחר כך זה שביעי של פסח. אז זה האותיות א', ה', ו', י'. כך כותב המהרש"ו תחילת מסכת יומא. אותו דבר כותב השל"א הקדוש, מסכת פסחים, תורה אור. נמצא בתשרי נברא העולם ובניסן נתגלה החידוש, וכל מה שאתה מוצא בתשרי, אתה מוצא בניסן. תשרי יום ראשון ראש השנה ויום העשירי יום הכיפורים, והם כנגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם. כן, ראש חודש ניסן, ראשון לחודשי השנה, ובעשירי נסתבו בלקיחת הפסח, ואותו יום שבת היה ונקרא שבת הגדול. והשבת שלפני הפסח נקראת שבת הגדול, אומר שם בהגעה, וכן יום הכיפורים נקרא צום הרבה, ויום כיפור הוא מעין עולם הבא, אין בו לא אכילה ולא שתייה, כן שבת הגדול רומז לעולם שכולו שבת הנצחי. אלה דברי השל"א הקדוש. אז שנבין, השבת הקרובה זה מעין השבת הנצחית. כך כותב השל"א הקדוש. חבותיי, לאחר ההקדמה הזאת כותב לנו המהר"ל, שאתה לובש קיטל, אתה יודע למה? ככהן משרת לפני ולפנים, וזה כמו יום הכיפורים וטעם שניהם נסתר. לאחר הדברים הנפלאים האלה של המהר"ל, נוכל להיכנס בסייעתא דשמיא להתחיל לבאר מה זה ליל הסדר. מתי הפעם הראשונה שמופיע בחז"ל טהרת יום הכיפורים בשעירים? מתי פעם ראשונה? פעם ראשונה מופיע ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, אומרים חז"ל יום אחד זה יום הכיפורים. זה החז"ל הראשון שמדבר על יום כיפר. איפה שמענו בחז"ל על יום כיפור כיום שבו לוקחים שעירים ולוקחים אותה, לא מדבר אחרי קבלת התורה, אחרי קבלת התורה כתוב בתורה פרשת החרמות. אני שואל בחז"ל, מתי שמעתם פעם ראשונה מיום כיפור? איפה מופיע? יגידו האנשים, זה מופיע בקבלת התורה. קבלת התורה, לוחות שניות, מתי היה? ביום כיפור. אבל לא לזה אני מתכוון. הפעם שבו מופיע טהרת יום הכיפורים בשעירים, מופיע בליל הסדר. ליל הסדר? איזה ליל הסדר? על מה אתה מדבר? אתה יודע איזה ליל הסדר? בפרשת תולדות אומרת התורה, ויהי כזקן יצחק ותיכנה עיניו מראות. יצחק אבינו היה נהיה עיוור רחמנא ליצלן בגיל 123. סיבות, כל מיני סיבות, הטיפות של המלאכים, העשן של אלו, כל מה שכתוב בחז"ל. ויקרא את עשיו בנו הגדול ויאמר אל בני ויאמר אל הנני ויאמר הנה זקנתי לא ידעתי יום מותי. ואתה עשה נא כלך תליך וקשתך בצי השדה וצוד על עשיו ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי ואביה לי ואוכלה בבור תברך נפשי בטרם אמות. מתי זה היה? ליל הסדר. ורבקה שומעת ודבר יצחק אל עשיו בנו וילך עשיו השדה לצוד ציג לאבי. ורבקה אמרה אל יעקב נא לאמור הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור אביה לי ציג ועשה לי מטעמים ואוכלה בבריך לפני השם לפני מותי. ואתה בני שמע בקולי ואשר אני מצווה אותך, לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדי עזים טובים ועושה אותם מטעמים לאביך אשר אהב והבאת לאביך ואכל בעבור אשר ראיך לפני מותו. אלה הפסוקים, מה שנאמר לגבי הציווי של רבקה ליעקב אבינו ללכת להביא שני גדי עזים טובים. חז"ל הקדושים, פרקי דרב אליעזר, פרק ל"ג, אומרים חז"ל, הגיע ליל יום טוב של פסח וקרא יצחק לעשיו בנו הגדול ויאמר לו בני, זה הלילה כל העולם אומרים בו הלל, אוצרות וטללים בו נפתחים, עשה לי מטעמים עד שאני בעודי ואברכך. ורוח הקודש משיבה ואומרת, אל תלחם את לחם רעים. אמרה רבקה ליעקב, בני הלילה הזה, אוצרות וטללים בו נפתחים, עליונים אומרים שירה, הלילה הזה עתידים בניך לומר שירה, הלילה הזה עתידים להיגאל מיד השיעבוד. הלילה הזה עתידים לומר שירה, עשה מטעמים לאביך עד שהוא בעודו יברכך. יפה.
הולך יעקב אבינו ומביא לאמא שלו שני גדיי עיזים. שואלים חז"ל, וכי מאכלו של יצחק שני גדיי עיזים? למה מביא שני גדיי עיזים? מה הוא אוכל? כמה אתה אוכל? חתיכה מהבשר, שני גדיי עיזים. למה הביא שני גדיי עיזים? טובים לך, אומרים חז"ל, אחד לקורבן פסח ואחד לקורבן חגיגה. יופי. אז הביא לו שתי קורבנות. למה צריך להביא לו שתיים? כיוון שקורבן פסח לא נאכל אלא על הסובע. אז ממה אתה נהיה שבע? מאיזה בשר? בשר של חגיגה. טוב, עד כאן הדברים שנוגעים אלינו. רבותיי, הולך יעקב אבינו מביא שתי גדיי עיזים טובים, ואימא שלו מכינה אותם, ואחרי שהיא עושה אותם, היא קוראת ליעקב אבינו, אומר, בוא, עכשיו תלך לאבא וקבל את הברכות. נו, איך הוא הולך לקבל את הברכות? אומר יעקב אבינו, אין ימושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי קללה ולא ברכה. מה אתה אבא? אמא, מה? הוא יבדוק אותי, יגיד, מה? אני קרח, הוא מעלה שערות. אומרת לו, אל תדאג, יש לי פה את בגדי עשיו החמודות, תיקח, תלביש אותם, אני אשים לך על חלקת צווארה, וישים לך גם של שעירים כזה, ותלך אליו. ותיתן את המתמים ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב בנה. איזה לחם? לחם עוני. מצא. יופי. אז היא נתן לו גם את הקורבן פסח, גם קורבן חגיגה, וגם מה? מצות. מה חסר? מרור, יש לו את עשיו בבית. לא צריך מרור, פטור. מה חוץ מזה? מה צריך לאכול חוץ מזה? יין. אומרת התורה, הוא מביא לו את זה, ויבא לו יין ויש. מי הביא לו? מיכאל המלאך מביא לו יין. אז מה היה לו בליל הסדר? מצות היה? היה. קורבן פסח היה? חגיגה היה? יין היה. חוץ ממרור, יש לו הג'ינג'י הזה בבית מספיק. יופי. אז זה לא היה לו. יופי, הכל בסדר גמור. הולכת רבקה, מלבישה אותו את הבגדים של עשיו, ואבא שלו אומר, בואו, קשנה והמושכה בנייה, אתה זה עם עשיו ולא. מה הולך פה? הכל כל יעקב, ודאי מזה עשיו. ויאמר אליו יצחק אביו, גשנה והושקע לבני, ויגש וישק לו. וירח את ריח בגדיו, ויאמר ריח בני כדי השדה אשר ברכו השם. מה הוא הריח? ריח של גן עדן. מאיפה יצחק מכיר את הריח של הגן עדן? הוא היה שם. יופי. אז זה מה שכולם יודעים, והכל בסדר גמור. בא התרגום יוינוסם בן עוזיאל, ואתה אומר, אתה יודע איזה ריח הוא הריח? כריח שדה אשר ברכו השם. איזה שדה? אז חז"ל בגמרא אומרים, שדה, ריח של חקל תפוחין. אומר התרגום, לא, אברהם אבינו קרא לבית המקדש בשם הר, יצחק קרא לבית המקדש בשם שדה, יעקב קרא לו בשם בית. יופי. וריח את הריח של ריח השדה הוא ריח ריח של בית המקדש, יצחק קרא לו שדה. ואיזה ריח הוא הריח? קטורת. קטורת בוסמיה, אומר התרגום, זה מה שהוא הריח, שעתידים ישראל להקטיר קטורת בבית המקדש בהר המור, שם זה הריח שהוא הרגיש. נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. יצחק אבינו רוצה לברך את עשיו, רבקה שומעת את זה ואומרת ליעקב, לך אתה תקבל את הברכה. למה? הוא שואל אותה. אומר התרגום, מתאמר לי בנבואה, קיבלתי נבואה מהקדוש ברוך הוא שאתה צריך ללכת לקבל את הברכה. אני רוצה לשאול את השאלה מאוד פשוטה, אם היא קיבלה בנבואה, יצחק אבינו לא קיבל בנבואה? שיורדת נבואה לעולם, מה כתוב? כולם מתנבאים. אז למה יצחק לא קיבל את הנבואה? סימן שזה הייתה דבר ייחודני דווקא לרבקה, דווקא לרבקה, יצחק לא יכול לדעת מזה. לא מבין. אז תגידי ליצחק, בעלי, רציתי לומר לך, קיבלתי עכשיו הודעה מהקדוש ברוך הוא שהברכה לא מגיעה לעשיו, הברכה מגיעה ליעקב, בבקשה, אני מכניסה את יעקב, תן לו ברכה. לא. אתה תיכנס בבגדים של עשיו ותקבל ברכה עם בגדים של עשיו. יופי. ומה הוא מריח? הוא מריח ריח של גן עדן. הוא מריח ריח של קטורת בוסמיה, של הקטורת, שעתידים אנחנו להקריב בבית המקדש, להקטיר בבית המקדש. עד כאן דברי חז"ל הקדושים, תרגום. בא המדרש רבה ושואל שאלה. אומרת רבקה, קח לי שני גדיי עיזים טובים? מה, רבקה צריכה להגיד לו שיקח גדיי עיזים טובים? אתה אומר לבן שלך, בבקשה, תביא לי תפוח. אתה אומר לו, תביא לי תפוח טוב? מה חשבת, שביא לך אחד עם חור? מה חשבת, שביא לך רקוב? למה אתה צריך להגיד לו גדיי עיזים טובים? כתוב גדיי עיזים, למה אתה להגיד לו טובים? אומרים חז"ל, אמרה לו רבקה, כדאי לך ללכת להביא את הגדיי עיזים. למה? טובים לך וטובים לבניך. טובים לך שעל ידם תקבל את הברכות, וטובים לבניך שעל ידם יתכפרו בכפרת יום הכיפורים בשעירים.
כדאי לך ללכת לקבל את הברכות הלילה, אתה יודע למה? כי אתה תקבל עכשיו לא רק את הברכות, גם עם ישראל יתכפר במה? בכיפורים. למה? כי עשיו לא יקבל את הברכה, ועשיו נקרא בשם סעיר, נכון? ונשא סעיר את כל אבונותם אל ארץ זרה. אז בבקשה, אתה החלק תקבל את הברכות עם בגדים של עשיו. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מה פשוטה. למה אי אפשר לגשת יצחק אבינו להגיד לו, אבא, הברכות מגיעות למי? הברכות מגיעות ליעקב, למה צריך לעשות את זה? רואים מכאן שסיבבה השגחה עליונה שהברכות צריכות לבוא בדרך הזאת. הן חייבות לדרך בדרך הזאת. למה? אני רוצה בעזרת השם להסביר לכם למה. בגלל שבשעה שהקדוש ברוך הוא רצה שהברכות יבואו, הוא רצה שהברכות יבואו בדרך הזאת. אתם יודעים למה? כי רחמנא ליצלן, עם ישראל לא לכל אורך הדורות כולם נראים כמו יעקב. יש הרבה אנשים שהפנימיות שלהם היא יעקב, אבל החיצוניות שלהם עשיו. זאת אומרת, אל תסתכל עליהם חיצונית, מה אתה רואה? יש להם קוקו, ויש להם 12 עגילים כנגד 12 שבטים. אז זה החיצונית של עשיו, אבל אם תחדור פנימה, אתה יודע מה אתה מגלה? את יעקב אבינו. מאיפה אני יודע? כתוב בחז"ל שם במדרש. אומרים חז"ל, וירח את ריח בגדיו. מה זה בגדיו? אל תקריא בגדיו, אלא בוגדיו. כתוב ויר, מה הוא ראה? אומר חז"ל, אתה יודע מה הוא ראה? הוא ראה דבר אחד. הוא ראה את יוסף משיטה ויקום מסתרורות. מי זה יוסף משיטה? יוסף משיטה מסופר שם במדרש שהיה אחד שנהיה שר במלכות יוון. היה שר במלכות יוון, ורחמנא ליצלן, כשהגיעו היוונים לירושלים, וביקשו להיכנס את אור בית המקדש להוציא את הכלים. אמר יוסף משיטה, אני מוכן, אבל יש לו תנאי. הכלי הראשון שמוציאים, אני לוקח. הכלי הראשון אני לוקח. אין שום בעיה. מזל וברכה, סגרו הסכם. הוא נכנס לבית המקדש, יוצא אחרי 20 דקות, יש לו ביד מנורה זהב. 1.80 מטר גובה, עשרות קילוגרמים של זהב. איך הוא סחב את זה? עם הידיים. סחב את זה עם הידיים ויצא החוצה. באותו רגע שהוא יוצא החוצה, באים היוונים, אומרים לו, מה? אמרת כלי, לא סמי טריילר. מה הבאת פה? מנורה 1.80 מטר? מה תעשה עם זה בבית שלך? אתה מדיק למעלה, נהיה מדורה בתקרה. השתגעת? מה אתה קרא לך? תיקח איזה בזיך, איזה מזרק אחד. מה אתה לוקח את זה? אמר רבותיי, יש הסכם, נכון? כלי ראשון זה אני לוקח הביתה. אמרו רבי רבנו, צא מהתוכנה. אתה את זה לא לוקח. אמר, לא לוקח, הולך הביתה. אמר, הביתה אתה לא הולך. הוא אומר, למה? אני רוצה את זה. אמר לו, מותק שלי, למה אתה צריך את זה? ניתן לך הצעה, אתה תהיה נציב מס הכנסה בארץ ישראל 3 שנים. כל הכנסות המיסים של ארץ ישראל ישר אצלך בכיס, בלי מעטפות, ישר בכיס. בתקציב, ישר, כתוב כל ההכנסות, ישר ליוסף משיטה בבנק פגי. הכל נכנס בפנים החשבון. אמר להם, רבותיי, מה אני אעשה עם הכסף? אומר, תלך לאטרופים, אדון מרינגר, תגיד לו, עתק הדבק, הנה. אתה רואה את זה? כזה תעשה לי אותו דבר. אמר להם, רעיון מצוין. תצלמו, תעשו עתק הדבק. אני הולך עם זה הביתה. אמרו לה, אתה לא הולך עם זה הביתה, אין מה לדבר. לא הולך, אנחנו נחתוך אותך. אומר, בבקשה, אני מוכן. לא די שהחסתי לבורי פעם אחת, אלך והחיצנו פעם נוספת? לא. השכיבו אותו על שולחן של חרשים, שולחן של נגרים, הביאו מסור, לא היה מסור חשמלי, והתחילו לחתוך את הרגליים. חותכים את הרגליים, ויוסף צוהק, ריבונו של עולם, לא די שיחסתי אותך פעם אחת, ועוד חתיכה, אומרים לו, נו, עכשיו נעשה לך תותבת על רגל אחת, אתה מוכן? לא די שיחסתי אל בורי וחותכים, עד שיצא נפשו. מת, יוסף משיטה. את הריח של הבוגד הזה, יוסף משיטה, הריח מי? הריח יצחק אבינו. זה הריח שהוא הריח. רבותיי, מה כתוב כאן? כשהוא מריח את יעקב אבינו, הוא מריח שהחיצוניות שלו, מי זה? עשיו. מה הפנימיות שלו? יעקב. רבותיי, מה קרה? מה קרה? איך התהפך תוך רגע? הוא היה מוכן להוציא את כל הכלים. איפה המהפך? אתם יודעים איפה המהפך? אומר הרב מפוניביץ', 10 דקות בתוך בית המקדש והוא התהפך. 10 דקות בבית המקדש להיכנס בפנים, להוציא את המנורה, זה המהפך. זה המהפך. קדושת בית המקדש נכנסה בו, שהוא לא יכל אחרי זה לעשות שום דבר. אמר, גמרנו, תחתכו אותי, אני מוכן למות.
זה הכניסה לתוך המקום הזה שנקרא בית המקדש. רבותיי, למדנו שמקום בית המקדש שישנה השראת השכינה, השראת השכינה משפיעה ככה שיכולה להפוך אנשים כמו יוסף משיטה ברגע. תוספות אומר, אנשים היו עולים לרגל, רואים את העבודה בבית המקדש, מה הם מקבלים מיראת שמיים. לא פרפרים, אתה רואה את בית המקדש, כולם מתחזק. רבותיי, יוצא שמה? שבלילה הזה, ליל הסדר, קיבלנו ברכה לא רק עבור הבן הצדיק יעקב אבינו, קיבלנו ברכה גם עבור מי? יוסף משיטה. גם עבור יקום מסורות שהפך להיות צר במלכות יוון, ונסע על סוס בשבת, ואמר לדוד שלו, רבי יוסי בן יועזר עם שרידה, תראה איפה האלוקים שלך מרכיב אותך, ותראה איפה האלוקים שלי מרכיב אותי. שדיבר איתו יקום מסורות, דיבר איתו רבי יוסי בן יועזר עם שרידה, אמר לו, הוכיח אותו נמרצות, אומרים חז"ל, הלך וקיים בעצמו 4 מיטות בדין. אמר רבי יוסי בן יועזר, הוציא אותו להורג, אמר, בשעה קלה קדמה נזה לחיי העולם הבא. את שני הפציינטים האלה, רואי יצחק אבינו, מאיך הם? הלבוש שלהם של עשיו, והפנימיות שלהם, מה? איזה ריח היה להם? של קטורת. מה כולל את הקטורת? 10 סממנים, ועוד מה איתו? חלבונה. חלבנה, אומרים חז"ל, ריחה רע, אז בשביל מה אתה מכניס אותה? כשאתה מכניס אותה בתוך 10 סממנים האלה, מה היא עושה? משפרת את הטעם שלו, מספרת את הריח שלו. אומרים חז"ל, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל, אינה תענית. חייבים להכניס את החלבנה בתוכו. רבותיי, ביום הכיפורים, עם מה נכנס הכהן הגדול לפני ולפנים? עם כף מקטה של תורת, תכונה דקה מן הדקה. אחת בשנה הוא נכנס לקודש הקודשים. עם מה הוא נכנס? עם איזה בגדים? בגדי לבן. בגדי לבן נכנס הכהן גדול לקודש הקודשים, איך קוראים לזה בעברית היום? כיסל. אומר לנו המהר"ל, בליל הסדר אתה לובש בגד לבן כמו כהן שנכנס לקודש הקודשים עם כף ומחה של קטורת. למה כף ומחתה של קטורת? כי זה הריח שהריח יצחק אבינו בשעה שהוא הריח את יעקב אבינו שבא עם תחפושת של עשיו. ואתה עכשיו נותן ברכה למה? גם לילדים שנראים חיצונית עם ג'ינס עגילים וקוקו, אתה נותן גם להם ברכה, כי הפנים שלהם הוא יעקב אבינו. ולכן ביום הכיפורים בפתיחה, מה אתה עושה? על דעת המקום ועל דעת הקהל, בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. מה אתה מזמין אותם? מה אתה מזמין אותם? אתה יודע למה? כי הפנים שלהם הוא של יעקב. מה שאתה רואה מבחוץ, את הכיפה שהוא ללמד בומבון, זה הכל חיצוניות. הפנים שלו זה יעקב אבינו. הם באים לבית הכנסת ביום כיפור, אתה רואה 700 איש, שבת תשובה, יש שם 40 איש. אתה מגיע ליום כיפור, 1,000 איש עומדים שם, הייתי פעם אחת בית הכנסת כזה, ביום כיפור. נגמר היום כיפור, אמרו השם או אלוקים, נגמר, אמרו לצעוק השם או אלוקים, הגבאי נותן מכה. פאק! שנה הבאה כל נדרי 6:15. אתה מסתכל, אומר, מה קרה עכשיו כל נדרי? כל זה לא יהיה פה, עד שנה הבאה, הם לא פה. הם לא פה, צריך להודיע להם, אחרי הם נכניסו בעזר, קוראים לזה. במכשירים שלהם, שיספצף עוד פעם מתי כיפור, הם יודעים, כל נדרי, 6:15, בלי זה הם לא יודעים מתי לבוא. מה זה, אז מה אתם מחפשים פה? מה אתם מחפשים בבית הכנסת? שבת יותר חמורה מיום כיפור. וירח את ריח בגדיו, יצחק אבינו הריח את הריח הזה. אם ככה רבותיי, הגענו לסגירת המעגל. יצחק אבינו הריח את הריח הזה, מתי זה היה? בחג הפסח. בחג הפסח אז הוא הריח את הריח של יום כיפור, אז נכנס הריח הזה. וכשאז נכנס הריח הזה, וירח את ריח בגדיו, בליל הסדר. לכן אתה מזמין בליל הסדר, כנגד 4 בנים דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. בשביל מה אתה מזמין את הרשע? כי אני מזמין אותם גם ביום כיפור, על דעת המקום ועל דעת הקהל, בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, מתירים להתפלל עם העבריינים. תכניס אותם! למה? כי בלילה הזה יש לך כוח ככהן גדול להשפיע על הילדים שלך במצוות והגדת לבנך. גם לפושע הכי גדול, שאומר מה העבודה הזאת לכם, אתה אומר לו, תשמע, אם היית במצרים, לא היית ניגל. צריך לשבור לך את השיניים. אבל לא, אני לא שובר לך את השיניים. אני מכניס אותך פה כי אני כהן גדול, והתפקיד שלי להיכנס עם הקטורת שמכינה גם חלבנה ביום הכיפורים. אז אתה, אדון חלבנה, אתה תהיה איתנו ביחד עם הבן החכם והרשע,
והטעם ושאינו יודע לשאול, כולם ישבו בליל הסדר. כי השפעת האורך הסדר ככהן גדול משרת של לכנה ולכנה ולפנים. רבותיי, אם ככה, אם הגענו אל העניין הזה בסייעתא דשמיא, נחזור בחזרה אל מה שהתחלנו בשאלות. לוקחים כלים נעים בליל הסדר, שמים על השולחן, שמים על שולחן קטן, אומר המהר"ל. אומר בעל התניא, תשים על השולחן. מאיפה הם לקחו את זה? כי חוזרים ללילה של יצחק אבינו. רבותיי, מי נתן רשות לרבקה לקחת את המעיל של עשיו, להלביש את יעקב אבינו? למה, זה בגד שלך? זה בגד שלך? אומר רש"י, למה הוא לא שם את זה אצל נשותיו? יש לו נשים. למה הוא לא שם? לא סומך עליהם. אתה בקטע, אני רואה. טוב. לא סומך עליהם. לא סומך עליהם. ברכה. צדיק אומר, צריך לקיים. ברוך אתה אדינו. אוי, אלוהינו מלך עולם, שהכל נהיה מדברי. רבותיי, אשתי תמיד שואלת, מי זה הצדיק ששומר עליך? טוב. רבותיי, אנחנו רוצים לשאול שאלה. מי נתן לרשות לקחת את הבגדים של עשיו? זה שלך? אומר רש"י, הוא לא שמח על הנשים שלו, אז זה היה כמשכון אצל אמא שלו. מי נתן לך רשות? שאלת אותו? מה התשובה? ליל הסדר. ליל הסדר, השם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום. גם הגוי מרשה לך פעם אחת בשנה ללבוש את זה. כדי לזכור את העניין הזה, מה עושים? מה? לא, לובשים את הדורונות, שמים את המשכונות, שמים את זה על השולחן, אומר בלתנא, תשים על השולחן. למה? כי אתה רוצה לזכור מאיפה זה התחיל. יפה מאוד. אז אתה חוזר בחזרה, סייעתא דשמיא. מה שאלנו עוד? למה אפיקומן? מה זה אפיקומן? בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. מה זה במרמה? אומר שם התרגום? בחוכמה. מה הייתה החוכמה? אומרים חז"ל, הוא נתן לו לאכול את האפיקומן. אחר קורבן פסח, אחרי זה אפיקומן, מגיע עשיו ואומר, יקום אבי ויאכל מצאת בנו, הבאת לך כלב, אבא לבוא תאכל. אומר לו, מותק שלי, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. מה זה במרמה? בחוכמה. למה? הוא נתן לי לאכול אפיקומן, ואין מפטירים אחר הפסח אפיקומן, אני לא יכול לאכול. כמה זה במרמה בגימטריה? 287. כמה אפיקומן בגימטריה? 287. במרמה? 287, אפיקומן 287, נתן לו לאכול אפיקומן בסייעתא דשמיא. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין. אם אתה ככהן גדול משרת בליל הסדר, ואתה לובש לבן, נכון? אם אתה לובש לבן, אתה הבעל הבית בלילה הזה. הכהן הגדול הוא הבעל הבית בבית המקדש. מי הבעל הבית בבית המקדש? הקדוש ברוך הוא, נכון? אתה רק משרת שם. אז מי הבעל הבית על הבית שלך בלילה הזה? הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב במשנה, הביאו לפניו לאכול, הביאו לפניו, הכל לפניו. ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. למי אתה אומר לפניו? לפני מי? לפני הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא נמצא שם, והבית שלך הופך להיות בית מקדש, רבותיי, מתי צבעו את בית המקדש? אומרת המשנה במסכת מידות פרק ג', פעם אחת בשנה צבעו את ההיכל. מתי עשו את זה? בערב פסח. אומר הבן איש חי, אתה יודע למה אתה צובע את הבית שלך בערב פסח? כי הבית שלך הופך להיות בית מקדש, ואת בית מקדש צבעו לפני פסח, לכן צובעים את הבית שלך לפני פסח. כי אתה ככהן משרת, אם אתה כהן משרת, אז בית מקדש צריך להיות מוכן להשראת השכינה. אז הקדוש ברוך הוא נמצא, הוא הבעל הבית. אומר תוספות ברכות מ"ב, אם טעית ושתית, אמרת, אהב לנו נברך, והבן שלך אמר, רבא, אני לא יכול, ואתה רוצה לשתות כוס מים, מה אתה עושה? מברך שהכל נהיה מדברו. בליל הסדר אתה לא בעל הבית, מה אתה עושה בליל הסדר? אתה כהן משרת. אם אתה כהן משרת, מי הבעל הבית? הקדוש ברוך הוא. אם האורח יגיד, אב לנו נברך בלי רישור של בעל הבית, אז מה קורה? לא קורה שום דבר, מי נתן לך רשות לברך? באותו רגע שאתה אומר, אב לנו נברך ולא אכלת אפיקומן, אומר הבעל הבית, אדוני, מי נתן לך רשות? תאכל אפיקומן. אומר תוספות, ובליל הסדר אתה נמצא הדת הזה קדוש ברוך הוא. אתה לא בעל הבית, אומר תוספות מסכת ברכות. מי הדת של מי? של הקדוש ברוך הוא. אם ככה נוכל להבין למה גונבים אפיקומן, מה התשובה? למה גונבים אפיקומן? בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. עכשיו אתה מבין מה השורש של זה. למדת את הכל בסייעתא דשמיא. עכשיו תבין מה ששואל החופץ חיים, למה לא מברכים על טל קודם? תברך טל מתי? מראש חודש ניסן. מה התשובה?
כי אנחנו חוזרים לליל הסדר של יצחק אבינו, מה הברכה הראשונה שהוא ברך אותו? ייתן לך אלוקים, ייתן לשמיים, שמונה ארץ. אז אתה מבין למה אתה מבקש טל רק למחרת בבוקר? כי הכל שייך לאותו לילה. אם ככה, הכל מתקשר לאותו לילה של מה? של ליל הסדר, שהוא היסוד של מה? של הסעירים ביום הכיפורים. טובים לך וטובים לבניך, הכל מגיע מאותו שורש. אם ככה, רבותיי, למדנו כאן יסוד עצום. שהלילה הזה כותב לנו המהר"ל, מה רבנו? בעל התניא, מה זאת אומרת, מה איתו? אז אמרנו שבעל התניא אחד, אני אגיד לך מה כתוב בספר מקרבן התוירו, אני אפחד להגיד את זה, אבל מקרבן התוירו לוקח על הכתפיים שלו, אני אחריו. אומר בעל התניא, כך הוא מסביר את בעל התניא, אומר בעל התניא, תדע לך, שכמו שיש כוח להפוך את עשיו, להפוך אותו למה? לצדיק, יש כוח בקדושת הלילה הזה מאורו של הקדוש ברוך הוא להפוך כלים של גויים להיטהר בתוך שולחן אל הסדר. פחד לומר, אלה הדברים של ספר מקרבן התוירו על דברי בעל התניא. רבותיי, למדנו מה זה קדשת אל הסדר. אנחנו נמצאים, רבותיי, שמונה ימים לפני היום הזה ליל הסדר. אי אפשר להיכנס לליל הסדר בלי שאתה מתכונן קודם. אתה חייב להיכנס, אתה חייב להתכונן לפני שאתה נכנס לתוך העניין הזה. רבותיי, אם ככה, למדנו כאן יסוד נפלא ביותר. כשאתה נכנס לתוך ליל הסדר, אתה לובש בגדי לבן, גם אם זה ג'לביה, גם אם זה קיטל. דבר אחד, מה העיקרון שלו? העיקרון שלו, להתלבש בבגדי לבן ולהעביר לכולם את המסר, אני כהן גדול משרת. אם אני כהן גדול משרת, זו המעלה להידמות לכהן גדול. וכהן גדול, רק פעם אחת בשנה נכנס לקודש הקודשים, ונכנס בבגדי לבן, זה היסוד הגדול. אומר לנו התפארת שלמה, לכן כתוב, שמו לפניו לאכול. למה לפניו? למי הכוונה לפניו? לפני הקדוש ברוך הוא. ונאמר לפניו שירה חדשה. הכל שייך לפני הקדוש ברוך הוא. זה מעלת היום הגדול הזה. אם ככה רבותיי, למדנו שאם יוסף משיטה נכנס לתוך בית המקדש והתהפך ברגע, הבן הרשע שנכנס לתוך הבית, הכלים הטמאים שנכנסים לתוך הבית, מתהפכים ברגע. לכן אתה מזמין אותו גם כן להיכנס, כמו שאתה אומר על דעת המקום ועל דעת הקהל, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים, מה אתה מכניס אותם? כי ביום כיפור הקדוש ברוך הוא נמצא כאן ביום, היום הגדול ביותר בשנה הוא יום הרבה, הוא נקרא יום הכיפורים, הלילה הגדול בשנה הוא ליל הפסח. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא, שבסייעתא דשמיא לנו כאן ביאור נפלא. כתוב בהגדה של פסח לפני כל מה נשתנה, מה כתוב? וכאן... הבן שואל, מה, ואם אין לו בן? אשתו, ואם אין לו אישה? הוא שואל בעצמו, למה את כותב לה כאן הבן שואל? וכאן שואלים, מי שנמצא, מי שיש לו בן בן, מי שאין לו בן, הגברת, מי שאין לו גברת, אז הוא ישאל, למה, כאן שואלים? מה התשובה? אנחנו לא שואלים שאלות מה נשתנה. כאן הבן, אתה בן של הקדוש ברוך הוא, הוא נמצא כאן הלילה, דבר איתו. דבר איתו, הוא לפניך, פעם אחת בשנה הוא נמצא כאן בסעודה. כך הוא נמצא רק ביום כיפור. בליל הסדר הוא נמצא איתך, תדבר איתו. הוא נמצא לפניך ונאמר לפניו שירה חדשה. הוא לא יהיה יותר. לילה אחד בשנה, חבל שזה יברח. אל תלך לישון באחד בלילה. תישאר ער עד הבוקר, כי בבוקר הוא הולך. אומר הנוער החיים הקדוש בפרשס, במדבר פרק ג' פרשת בולוק. אל מוציאה ממצרים של אור החיים הקדוש. למה כתוב אל מוציאה ממצרים? מה צריך להיות כתוב? אל הוציאה בלשון עבר. מה זה אל מוציאה? אומר אור החיים הקדוש. לא יצאנו בעבר. אל מוציאה ממצרים בכל שנה ושנה. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא אחר. יש לך בן שלא הולך בדרך, תקרא לו, תגיד לו בוא. רבותיי, כהן גדול, כל בקשה שהוא מבקש בקודש הקודשים מתקבלת. נכון או לא? מאיפה אנחנו יודעים? מאיפה אנחנו יודעים? או, אני רואה, כולם אומרים כן, כי אתם רוצים ללכת הביתה. רבותיי, מאיפה אנחנו יודעים? כי כתוב שכהן גדול אסור לו להינשא לאלמנה, נכון? למה אסור לו להינשא לאלמנה? כותב הריבו, אם חס וחלילה סדת איזה כהן גדול מטומטם זה היה. אומר הספר ריבו מבעלי התוספות, שמא נתן הכהן הגדול עיניו באישה נשואה, והוא רוצה להתחתן איתה. אז מה הוא יעשה? אומר ריבונו של עולם, שלמה בן דבורה, קח אותו אליך, קרוב אליך. אומר, אל תכוון עליו, חבל, הוא לא ייקח את שלמה בן דבורה, ישאיר אותו פה. למה? כי אתה לא יכול בן כל להתחתן עם אלמנה, אז אל תבזבז אנרגיה. והוא אישה בבתולה ייקח. כי כשאתה נכנס לפני ולפנים, אתה יכול לבקש הכל, וכל בקשה מתקבלת.
אנחנו ביום מלא לפסח נכנסים לפני ולפנים ככהן גדול. אין לנו דבר כזה. לילה אחד בשנה ליל הסדר. ולכן תשים לפניך כלים נעים. למה לשים כלים נעים? אתם יודעים למה? כתוב בפרשת מיקץ. הזמינו את האחים לאכול עם יוסף, נכון? ושימו לפניו מנחה, כותב שם רש"י, אם אני זוכר נכון את המילים שלו. למה לפניו? כדרך ששמים כלים נעים לפני המלך. עכשיו אתה מבין למה שמים כלים נעים? למה? כלים נעים לפני המלך, לא בשבילי. אומר המהריל, אני מוציא את הכלים הנעים, אני שם את זה פה, למה? לפני המלך. מגיע המלך, שמים כלים נעים. המלך אוהב דברים שיהיה לו דברים יפים. כמובן זה רק מושג מושאל. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. אנחנו נכנסים אל הלילה הגדול ביותר בשנה. אי אפשר ליפול על הלילה הזה עם הראש בתפוחי האדמה, לא תוכל להיכנס לתוך הלילה הזה. כהן גדול מפרישים אותו מביתו כמה זמן? שבעה ימים קודם יום הכיפורים. אתה רוצה להיכנס ליום הכיפורים, אתה רוצה להיכנס אל ליל הסדר, נדה, שטויות והבלים. אתה נכנס עכשיו לתוך פרשה של כהן גדול. מה אתה עושה? עם כל מה שאתה עושה עם כהן גדול, עם כל הדינים של כהן גדול, כמו שכהן גדול מכין את עצמו, ככה אנחנו צריכים להתכונן לכניסה אל אותו לילה, לילה גדול, ליל הסדר. אם ככה רבותיי, חשבתי לומר כמה וכמה רעיונות, ואני רוצה ברשותכם רק לומר דבר אחד. ידוע לכולם שאחד הדברים שבוקעים את העבודה של יום הכיפורים מהו? הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה. חשבתי על פי זה, אם תשובה ותפילה וצדקה קוראים את רוע הגזרה, יכול להיות שלכן השולחן ערוך פותח את הסמיף הראשון שלו בהלכות הפסח במה? מתונות לאביונים, נכון? קמחא דפסחא. זה הפתיחה שלו. למה הוא פותח עם זה? כי אתה הולך להיכנס לקודש הקודשים, יום כיפור. מה יום כיפור? קמחא דפסחא, זה העבודה של יום כיפור. אז לכן כמדי שנה בשנה, בשעה שאנחנו נפרדים לקראת ליל הסדר, אנחנו בעזרת השם כל שנה אוספים פה למפעל קמחא דפסחא, בסייעתא דשמיא, לחלק אוכל, לחלק מצרכים, לחלק תלושים, לחלק ממון למשפחות נצרכות. ואני אשמח אם הציבור ייטול חלק במצווה החשובה הזאת, איש כמתנת ידו, ואז יהיה לו גם תשובה וגם תפילה וגם צדקה. ומעבר לזה, בשבוע הבא בעזרת השם לא יהיה שיעור, לכן הערכתי היום שיעור וחצי, שיהיה לכם ספר, תמשכו אותו גם בשביל שבוע הבא. ודבר נוסף אני רוצה לומר, מי שרואה, מוכרים פה את העלונים לתמורת מחיר סמלי. האדם הצדיק הזה שמוציא את העלונים במסירות נפש עצומה, שמו מאור גבאי, מתגורר במקום שנקרא טירת הכרמל, באמת מוסר את נפשו במסירות נפש עצומה כדי להוציא את העלונים האלה. אתם יודעים מה זה להקליט כזה שיעור, לחפש את המקורות. עם הבדיחות ברוך השם הוא מקליט אותם, הכל נכנס בפנים. ברוך השם בסייעתא דשמיא, בטוב טעם ודעת, מבליט את מה שצריך להבליט, מצמצם מה שצריך לצמצם. באמת, עלה בראשו רעיון נפלא, ביחד עם עוד אדם נפלא בשם הרב נפתלי מאלעד, להוציא קלפים עם חידון לליל הסדר. חידון לליל הסדר, לקוחים מהשיעורים, חלק גדול מהשיעורים שאמרנו פה, נמצא כאן הרב נפתלי עם הקלפים האלה, קלפים נפלאים, 220 שאלות, אני מבטיח לכם שחלק מהם לא תדעו לענות, ויוש ולא תדעו לענות, זה לא שיכניס אתכם לשברון, יש שם חוברת לשבור לשעת חירום. אם אתה לא יודע, מונחת שם התשובה, ומונח גם המקור של התשובה, מאיפה זה לקוח, מאיזה מדרש זה לקוח, מאיזה ספר זה לקוח, שאלות יפהפיות שמופיעות כאן, במקום לגנוב את האפיקומן, אתם יכולים לשעשע את הילדים בזה, וכדאי לכם לקנות את זה, מי שרוצה, יכול גם להשיג את זה אצל הרב נפתלי, בטלפון 050-4170-270-050-4170-270, זה עד, מה, לאט לאט? 050-4170-270. טוב, אז יש לנו כאן את מספר הטלפון שאפשר לרכוש את הקלפים האלה. מי שירצה הוא נמצא כאן, אפשר לרכוש ממנו את זה עכשיו, לפני חג הפסח. מה היה לנו לומר להיפרד לפני חג הפסח, רבותיי? ניגשים אל היום הגדול הזה, מה? הרב נפתלי יושב שם, הנה יושב שם. תן לו 15, תארוז לו 15. טוב, רבותיי, אנחנו נפרדים בעזרת השם לקראת חג הפסח. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות טיפכם לטובה ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.